הערב בערב ערב. יומיים לאחר תקיפת חיל האוויר בסוריה, מסר מאיים מהרמטכ"ל האיראני, ישראל לא יכולה לתקוף בסוריה מתי שהיא רוצה, נאבק באויבים המשותפים שלנו, אם הם הציונים ואם הטרוריסטים. ראשת מרצ זהבה גלאון פורשת מהכנסת, אבל נשארת במפלגה. גלאון הודיעה שתייחד את החודשים הבאים לשינוי שיטת הבחירות ולהנהגת פריימריז פתוחים במרצ. ילדי ה-SMA, הורי הילדים החולים במחלת ניפון השרירים, עתרו לבגץ וטוענים כי הימנעות האוצר מלממן לילדים את הטיפול החדש והיקר במחלה מנוגדת לחוק. הנאו-נאצי שגילה את שורשיו, קווין וילשו, שהנהיג את התנועה הנאו-נאצית בבריטניה, הכריז אני יהודי, יצא מהארון כהומו ונטש את עברו האלים והגזעני. נדבר עליו. וגם תגידו שלום לאייטיז, אלנבי 58, המועדון בהי הידיעה של שנות ה-80 וה-90, נפח הלילה סופית את נשמתו, המבנה שבו שכן, שהיה גם בית קולנוע בעברו, הורחב היום לטובת החשומה עוד פרויקט נדל"ן. ערב ערב, אנחנו מתחילים. ערב ערב בהרצאה, יש לומר, רצועת הערב החדשה של התאגיד, שלום קרן אוזן. שלום שלום, אם שלום, זה ערב ערב, שלום שלום. שלום שלום, בין 5 ל-7. לפני כמה שבועות עודכן מפכ"ל המשטרה רוני אלשיך שהוא על הכוונת, כך לראשונה שמענו הבוקר בידיעות אחרונות, מסר סוג של מאיים אחד, אבל רועי ינובסקי במהלך היום אומר ומעדכן בשידורי כאן שלא מדבר היה במסר אחד, אלא בסדרת מסרים שהגיעה מלשכת נתניהו. כן, כמה שיחות מאנשים שונים. שלושה, אפשר להגיד, מכרים משותפים, גם של אלשיך וגם של נתניהו. מכרים של אלשיך עשרות שנים, וגם אנשים שיש להם קשר כזה או אחר לנתניהו. טרם המתקפה בחודש האחרון, סוג של הם מודיעים לו מה הולך לקרות. הם אומרים לו שנתניהו זועם על ההתנהלות שלו בכל מה שנוגע לחקירות. למה? גם בגלל האינטנסיביות, גם בגלל הטענות להדלפות, גם בגלל ההליך של מינוי של חורב ששמענו עליו כאן השבוע. וכל אותן טענות נשמעו אחר כך ביום שבת באותו סטטוס שכתב ראש הממשלה בפייסבוק. עכשיו, המפכ"ל שהוא שומע את הדברים האלה, הוא שומע הרבה מאוד דברים, הרבה מאוד אנשים, מכרים שלו באהבה, והוא אף פעם לא יודע, לא יכול לדעת אם הדברים האלה הם באים כאנשים, מאנשים שהם שליחים של נתניהו, או אנשים שבאים להדכן אותו בשמועות כאלה ואחרות. כשראש הממשלה מפרסם את הדברים, הוא מבין שככל הנראה יש קשר בין הדברים, ובאמת ביום שני, היועץ המשפטי לממשלה משוחח איתו, ואלשיך מעדכן אותו על הדברים האלה. אוי, זה לא... סליחה. מדינת ישראל היא מדינה קטנה. יש רשתות חברתיות, אנשים שהם חברים של אנשים. יכול להיות שאנחנו סתם עושים איזה סיפור, יש מצב שאולי על דעתם הם באו ואמרו לו, אומרים ש... זה בדיוק מה שאומרים בסביבת ראש הממשלה, לאו דווקא על אל תוכן השיחות האלה, אלא בכלל על הביקורת שהשמיע ראש הממשלה בימים האחרונים, ועל הדברים שאמרו לאלשיך. בסופו של דבר, מה שאומרים בסביבת ראש הממשלה, הוא הזהיר בסופו של דבר, או ביקר את תופעת ההדלפות, משהו שלטענת סביבת ראש הממשלה כולם צריכים להוקיע, וגם ביקר תהליך מינוי של חורב, שגם אנחנו הצבענו כאן על כמה ליקויים, ולכן גם אם היו אנשים כאלה ואחרים שאמרו דברים לאלשיך, הם באו על רקע הדברים האלו, ומכאן עד מתקפה על שלטון החוק, ככה אומרים, יש מרחק גדול. אבל עם כל הכל, זה יכול להתפרש העניין הזה כניסיון לשיבוש הליכי חקירה. אם מישהו שולח מסרים מאיימים כלפי המפכ"ל, אולי לרפות את ידיו, יתכבד המפכ"ל ויגיש תלונה במשטרה לניסיון לשיבוש הליכים. נכון, בגלל זה במשטרה אומרים שהייתה פנייה ליועץ המשפטי לממשלה. אמנם מי שיזם את השיחה זה היה היועץ המשפטי לממשלה ביום שני כדי לחזק את ידיו אחרי ההתקפות. אבל כן, המפכ"ל סיפר לו על הדברים האלה. סביר להניח גם שהוא שיתף אותו בתוכן ברזולוציה מאוד גבוהה, כדי להבין אם באמת יש כאן משהו שהוא חוצה גם רף פלילי, זה יכול להיות. כי בסופו של דבר, נכון, כמו שיש שיכולים לראות בשיחות כאלה, כאיזשהו ניסיון אולי להרתיע אותו מלהמשיך לחקור, אולי להרתיע אותו מלפרסם המלצות כאלה ואחרות, כמו שדיברנו במהלך השבוע האחרון. לכן השיחות האלה, הן נראות לפחות כמשהו שהוא יחסית חריג. רוינובסקי, אנחנו נחזור אליך בהמשך. ועכשיו אנחנו לנושא אחר. יומיים לאחר התקיפה הישראלית של סוללות הנ"מ הסוריות, מגיע הרמטכ"ל הצבא האיראני לדמשק במהלך מסיבת העיתונאים עם מקבילו הסורי. משגר הרמטכ"ל האיראני מסרים מאיימים כלפי ישראל, עם הפרטים מואב ורדי, ראש תחום חדשות החוץ שלנו. כן, שלום. אני צריכה לפחד? והמסר? אני חושב שלא.
אבל זה בהחלט משהו חריג. תראי, לאחר שש שנים אפשר לקרות לזה ביקור היסטורי. רמטכ"ל איראן מגיע בפעם הראשונה לדמשק, שהפכה להיות לא מדינת חסות איראנית, אבל בהחלט איראן משקיעה שם הרבה מאוד, והוא בא אם תרצו לקצור את הפירות. אבל מה שתופס את האוזן כאן בישראל הם הדברים הבאים שהוא אומר היום בדמשק, הנה. انا هنا حاليا اتواجد في دمشق سو ابرز رسالتي او ادي برسالتي لكم اننا نحن منسقين ومتعاونين وسنبقى في اعلى مستوى للتنسيق والتعاون لمواجهه الاعداء الصهيونيين اعداء الارهابيين واعداء المشتركين لنا ونرفض اعتداء العدو الصهيوني بريا جويا على سوريا ونحن احساسنا كما احساسنا الانزعاج بالنسبه لهذه الاحداث هو مدق مع التكبنوت ونحن مدقين مع الاميره كان كلهم سليحه سيم ليف دوفي للترمينولوجيا ذات عمرت نحن لو نرشى שישראל תתקוף בסוריה. זה לא המדינה שלו. זה לא המדינה שלו, לכאורה. ואז אולי אתה אומר בעצם, כשהאיראנים מדברים בטרמינולוגיה שהם לא ירשו תקיפה ישראלית בסוריה, הם כבר רואים בסוריה חלק משטחה, וזה בדיוק מה שמדאיג את ישראל. דיברנו על זה לא מעט, ודיברו על זה ראש הממשלה ושר הביטחון כאן עם שר החוץ הרוסי ביומיים האחרונים, על באמת ההתבססות האיראנית בסוריה, שזה מה שמדאיג. ובמובן הזה צריך להגיד עוד דבר. אף אחד לא מדבר עם האיראנים, ואף אחד כמובן לא מדבר עם הסורים. ישראל מדברת עם המעצמות, עם ארצות הברית, ורוסיה בניסיון להשפיע. עכשיו, איפה הם נמצאות? טראמפ וארצות הברית אין להם למעשה רגל על הקרקע בסוריה, אין יתד בקרקע שם. והרוסים, אמנם יש להם השפעה, אמנם יש להם מנופי לחץ, אבל הרוסים לא נמצאים כרגע בפוזיציה להעיף את האיראנים בסוריה, וכדאי אולי להגיד את זה. הרוסים הם לא נמצאים כרגע בפוזיציה כזאת, לא מבחינת האינטרס שלהם, ואפילו לא מבחינת היכולת. הרוסים לא יכולים כרגע להגיד לחמינאי ורוחני וקאסם סולימני, מפקד משטרות המהפכה, קח את הדברים שלך ותוך יומיים אל תהיה פה. וחבל. זה לא עובד ככה, העניינים הרבה יותר מסובכים, כן. הניסיונות הם להשפיע עם מנופי השפעה לאט לאט כדי לגרום לדחיקת האיראנים. אף אחד לא מדבר כרגע על הוצאתה מסוריה לגמרי מחר בבוקר. מועה ורדי, תודה רבה, ושלום על לירן חוג'יינוף, כתב לענייני חינוך. האם שביתה במכללות שמתרגשת עלינו? כן, הבוקר הכריזו, אנחנו מדברים קודם כל על המכללות הציבוריות בישראל. נגיד יום ראשון נפתחת שנת הלימודים האקדמית, משהו כמו יותר מ-300 אלף סטודנטים צריכים להתחיל פתיחת שנת הלימודים. כדוגמת ה... המכללות הציבוריות, מכללת ספיר למשל, תל חי, כל המכללות לא הפרטיות, הבין תחומי חיל המינהל. זה מה שזה, עוד פעם על פנסיות תקציביות, כמו באוניברסיטה העברית? שכר, שכר, בדיוק. מכיוון שאנחנו מדברים על מכללות שהמדינה מממנת, אז המרצים הבכירים, אנחנו מדברים קודם כל על השביתה של הסגל הבכיר, שזה רוב הסגל באוניברסיטה. הם רוצים שישבו את תנאי השכר שלהם כמו לבכירים באוניברסיטאות. הם קנים בה 700 מיליון שקל שמקבלת האוניברסיטה העברית סיוע. אין ספק, אנחנו יודעים שהאוניברסיטאות נמצאות במצב מאוד קשה כלכלית, אבל הם רוצים את התנאים המופלגים שיש שם. אבל אולי לחלקם גם מגיע, הם טוענים שהבכירים באוניברסיטאות מרוויחים לפחות פי שניים יותר מהם, ומכיוון שהם מתוקצבים על ידי המדינה, גם להם מגיע. אנחנו מדברים על 55 אלף סטודנטים בערך שלומדים במכללות, ב-17 המכללות שהמתוקצבות שיש. יש קצת יותר, יש 22, אבל ב-17 יש את השביתה, זה לא כולל את המכללות להוראה. יש כבר הידברות עם האוצר, עם משרד החינוך? יש הידברות במקרה הזה עם המועצה להשכלה גבוהה. כבר לפני שלושה שבועות היא התחילה, אבל מבחינתם הם טוענים, המסע ומתן לא ממצא את עצמו, ולכן אנחנו ביום ראשון לא נפתח את שנת הלימודים. אוקיי, לירן חוג'יינוף, תודה רבה. אנחנו מיד עוברים לבזק, אבל רק אספר לכם שמיד אחריו אנחנו ננסה להביא תמונות משריפה באזור התעשייה הסגולה בפתח תקווה. יש שם 11 צוותי כיבוי שעובדים במקום, וגם בקשה להפעיל מטוסי כיבוי באזור תעשייתי, זה לא דבר שגרתי. אנחנו גם מקבלים תמונות ראשונות של השריפה הזאת. ככה זה נראה, לא נראה סימפטי, העדכון בהמשך. כעת דניאל אופיר.
עם מבזק חדשות של השעה 5. ערב טוב לכם, דובי וקרן. עכשיו מבזק השעה 5. מפקד צבא איראן, הגנרל מוחמד בקרי, אומר כי אין זה מתקבל על הדעת שישראל תתקוף בסוריה בכל עת שתרצה בכך. בקרי אמר את הדברים בדמשק בביקור ראשון של בכיר בצבא איראן בסוריה לאחר 6 שנים. הוא נפגש עם הרמטכ"ל הסורי ואמר כי הפגישה נועדה לחזק את שיתוף הפעולה בין שני הצבאות נגד האויבים המשותפים, הציונים והטרוריסטים, כלשונו. על רקע הביקור הזה, נשיא רוסיה פוטין שוחח בטלפון עם ראש הממשלה נתניהו, כך הודיע הקרמלין. בהודעה נאמר כי שני המנהיגים דנו בתוכנית הגרעין של איראן, באירועים בסוריה ובמשאל העם על עצמאות חבל הקורדים בעיראק. ובמקביל, שר הביטחון ליברמן סירב להתייחס לדיווח של העיתון השרק אל אוסט, כי שר ההגנה של רוסיה נעתר לבקשת ישראל להרחיב את אזור החיץ בגולן, שבו תיאסר נוכחות של גורמים איראניים ושל חיזבאללה. ליברמן נשאל על כך בביקור באתר המיועד להקמת ההתנחלות החדשה, עמיחי. האיחוד האירופי קורא לישראל לשקול מחדש את ההחלטה לבנות יחידות דיור חדשות בהתנחלויות. באיחוד מוסיפים כי כל בנייה בהתנחלויות אינה חוקית ופוגעת בסיכוי לפתרון שתי המדינות. הבוקר אושרה התוכנית להקמת התנחלות חדשה למפוני המאחז עמונה, עמיחי. מדובר בתוכנית להקמת כ-100 בתים ליד שילה בבנימין, שקודמה בעקבות פינויו של המאחז בפברואר השנה. עוד אושרה התוכנית להקמת בתי קבע למפוני המאחז מגרון, שפונה לפני כ-5 שנים. הגיע הזמן לתקן את העוול, לא בדיבורים והבטחות, אלא בבנייה. אני וכל תושבי מגרון מחכים שזה כבר יקרה. סוכל ניסיון לפיגוע דקירה בצומת גוש עציון. פלסטיני חמוש בסכין רץ לכיוון הצומת, ככל הנראה בכוונה לעשות פיגוע דקירה. חייל מגדוד 50 שהיה בעמדה במקום והבחין בו, פתח בנועל מעצר חשוד. כתבנו בשטחים ענבל תמיר מוסר כי הפלסטיני המשיך לרוץ, אז ירה בו החייל ופצע אותו בינוני בביתנו. אמבולנס, טיפול נמרץ צבאי, פינה אותו לבית החולים הדסה עין כרם בירושלים. אין נפגעים ישראלים. היועץ המשפטי לכנסת, אייל ינון, מסר ליושב ראש הכנסת, יולי אדלשטיין, חוות דעת, לפיה אין לכנסת סמכות להקים ועדת חקירה פרלמנטרית בעניין המימון של מדינות זרות לארגונים ישראליים שפועלים נגד חיילי צה"ל. בשבוע האחרון נודע כי הקואליציה מקדמת הקמת ועדה שכזאת. וראשת מרצ, זהבה גלאון, מתפטרת מהכנסת אחרי 16 שנים לא רצופות במשכן. עם זאת, היא תמשיך לעמוד בראשות המפלגה. גלאון הודיעה ליושב ראש הכנסת אדלשטיין כי היא מתפטרת כדי לייחד את החודשים הבאים לתפקידה, יושבת ראש מרץ, לשנות את שיטת הבחירות במפלגתה ולהנהיג פריימריז פתוחים. את מקומה בסיעה בכנסת ימלא מוסי רז, המשמש היום מזכ"ל המפלגה. נשיא ארצות הברית דונלד טראמפ מגיב לפרסום שלפיו חברת קונגרס שמעה אותו אומר לאם שכולה כי בנה החייל האמריקני שנהרג בפעילות מבצעית ידע למה הוא נכנס. טראמפ כתב, חברת הקונגרס הדמוקרטית המציאה לחלוטין את הסיפור על מה שאמרתי לאלמנת החייל שנהרג בפעילות מבצעית, ויש לי הוכחה. עצוב. הורים לילדים הלוקים במחלת הניוון, SMA, עתרו לבג"ץ נגד משרד הבריאות ומשרד האוצר. הם דורשים מהמדינה לממן לאלתר תרופה מצילת חיים שעלותה גבוהה במיוחד עוד לפני הדיונים על סל הבריאות לשנה הבאה. ההורים הגישו תצהירים של מומחי רפואה בינלאומיים והביאו עדויות לילדים שקיבלו את התרופה וחזרו לתפקד. כתבתנו נופר משה מוסרת כי לדברי ההורים, מדינות אחרות כמו ארצות הברית, צרפת, איטליה ויפן מצאו פתרונות מימון מחוץ לסל. עכשיו לתחזית מזג האוויר. התחזית משודרת בחסות. מייבש כביסה עם פתח עליון? מייבש כביסה גאון עם פתח עליון. זיו. זיו, מטבחים שהם תפיסת חיים. מחר תורגש התחממות נוספת ויעשה חם מהרגיל בעונה. לפנות בוקר ינשבו רוחות מזרחיות בהרים. בשישי, שבת ובראשון תהיה ירידה הדרגתית בטמפרטורות. התחזית משודרת בחסות. מייבש כביסה עם פתח עליון? מייבש כביסה גאון עם פתח עליון. זיו. זיו, מטבחים שהם תפיסת חיים. עד כאן המבזק שלנו, נשוב לעדכון נוסף ב-5:30, ועכשיו חזרה אליכם באולפן ערב ערב, דובי וקרן. תודה רבה לך, דניאל אופיר. אנחנו פותחים עם עדכון. שריפה באזור התעשייה הסגולה בפתח תקווה, במקום פועלים 11 צוותי כיבוי. רכב על טלפון, נמצאת איתנו כתבתנו מורב צ'כניק, שלום.
כן, אז כאמור סופה היא באמת באזור התעשייה סגולה, עם נדייק ברחוב בן ציון גליס, הגיעו למקום כבר 11 צוותי כיבוי, הצטרפה להם גם היחידה המרכזית של כיבוי והצלה. צוותי הכיבוי והצלה ביקשו גם סיוע של שני מטוסי כיבוי שאמורים להתחיל לעשות את דרכם למקום ממש בזמן הקרוב. הלהבות שם מאוד מאוד גבוהות, אפשר לראות מחסנים שהם מאוד מאוד קרובים שם לאזור ההצלפה. גם אנחנו בדרך, נעדכן. אנחנו יודעים לדווח על נפגעים? עדיין לא, עדיין אין ידע על נפגעים או על נזק. אנחנו באמת בדרך לשם, ברגע שנגיע גם נוכל להתעדכן יותר משירותי הכיבוי והצלה, וגם נוכל לראות בעצמנו, כמו שניתן לראות מהסרטונים שנשלחו אלינו והועברו בוואטסאפ. כרגע אנחנו בדרך לשם, נעמוד את גודל השריפה ממבט ראשון, וכמובן... כן. נחזור אליך, מורן, תודה רבה. לא שגרתי, מטוסי כיבוי מעל אזורים עירוניים, אנחנו בדרך כלל רואים אותם מעל יערות. תודה, מורן. פוליטיקה עכשיו, שלום לשרה גילה גמליאל. שלום. ולראש התחום הפוליטי יואב קרקובסקי, שלום. וכך אומרת זהבה גלאון. אני אוהב את הכנסת, אבל את מרץ אני אוהבת יותר, וכך היא מנסה לנמק את פרישתה מן הכנסת והליכתה למפלגה. לא ברור. לא ברור גלאון... לכאורה. תראה, קודם כל, מפתיע ולא מפתיע המהלך הזה. זאת אומרת, מי שליווה את מה שהלך במרץ בחצי שנה האחרונה, יכול היה פחות או יותר כבר לאמוד שאולי התוצאה הסופית תהיה פרישה כזאת או אחרת של זהבה גלאון מאחד משני תפקידיה, או מיושבת ראש מרץ או מתפקיד חברת הכנסת. כלומר, מלחמת כסח במפלגה המאוד נאורה. מאוד נאורה ומאוד קטנה. ומתברר שגם 5 מנדטים לא מרגיעים את היצרים הפוליטיים. מה שמנסה לעשות זהבה גלאון כבר יותר מחצי שנה, זה לנסות להעביר במרץ איזושהי מהפכה. מפלגות קטנות, דובי וקרן, צריכות לעשות דברים גדולים. הבית היהודי לדוגמה עשתה את זה. הבית היהודי הייתה מפלגה קטנה של 3 מנדטים, ואז בא זה נפתלי בנט, עשו פריימריז גדולים, מפקד גדול, הפכו למשהו משמעותי, 12-8 מנדטים, זה יותר מה שהם... אבל אילן גילאון מוביל את ההתנגדות למהלך הזה. בדיוק, ולא רק הוא, אלא כמעט כל צמרת ועידת מרץ, וועידת מרץ ניסתה בעצם להדיח אותה בסך הכל לפני חודש בתפקידה ולעשות פריימריז כבר בסוף החודש לרשות מרץ, בשעה שהקדנציה שלה נגמרת בינואר 19. וככה היא נוקמת? אז לא. מה שהיא עושה עכשיו, ועידת מרץ מתפרקת בסוף החודש ונבחרת ועידה חדשה. מה שזהבה גלאון אומרת, אני כשאני בכנסת, אני כל כולי בכנסת. אני הולכת להתאבד על מרץ. אני הולכת עכשיו לעבור חבר ועידה, כדי לשכנע חבר, אותו. על מנת לשכנע אותו בצורך בפריימריז פתוחים, זה יכול לקחת כמה חודשים. אם אצליח, אתמודד לראשות המפלגה ואמשיך להוביל אותה. אם לא, אז זה בעצם פתיחת הדלת היום להליכה הביתה בהמשך. אבל יש הרבה חברי כנסת פעילים וחרוצים שעדיין מטפלים בהיבט הפוליטי של המפלגה שלהם ובוחרים להישאר. למה היא צריכה לפרוש? תראי, כי זה סוג מסוים של נורה אדומה שהיא מדליקה בפני חברי מפלגת מרץ, לא חברי עשייה. חברי עשייה יכולים בדמעותיהם המאוד משכנעות, גם אילן גילאון וגם תמר זנדברג ומיכל רוזין, כולם באמת מצטערים שהיא הולכת, אבל לא לגמרי. בעוד שחברי מרץ, אלה שבאמת 18,000 המתפקדים שבאו הרבה מאוד בזכות העובדה שזהבה גלאון פתחה את שורות המפלגה ועשתה מפקד מאוד שם, גדול, שם אולי שם יש צער גדול יותר, ואין ספק שאם בודקים בכל צמרת מרץ, אז מי יכול להביא יותר מנדטים? אז ראינו שג'ומס הביא 3, ובפעמיים שבהם זהבה גלאון רצה בראשות המפלגה הזו, הביאה פעם 6, פעם 5, אולי, זה, אולי באמת יש לה יכולות יותר גדולות מחלק מחבריה. אז שרה גילה גמליאל, אם במרץ לא מצטערים על הליכת זהבה גלאון, את רוצה לומר כמה מילים בשבחה? ראשית, לטעמי, בצד הפרלמנטרי, כחברת כנסת מאוד מאוד פעילה, ושיתפה פעולה בצורה יוצאת דופן עם כל חברות הכנסת, מכל סיעות הבית. בהחלט, קידמנו הרבה נושאים בנושא של נשים מוכות, בהטרדות מיניות, בהעצמת נשים. תמיד היה שיתוף פעולה יוצא דופן. לטעמי, נמצאת כרגע בסיטואציה שבה המפלגה שלה בפרפורי גסיסה, ועל כן
יש סבירות גבוהה שבכלל מרץ תיעלם מן המפה הפוליטית. אולי תקדיש את זמנה להקמת מוזיאון. תולדות השמאל בדיוק. בוא נגדיר את זה כך, מרץ אנחנו נוותר. בפוליטיקה הישראלית, שיריב פוליטי פורש, כולם נזכרים שהוא מדהים. זה לא, אבל העניין הוא ש... כן, בדיוני הוועידה האחרונה שהיו, כמה חברי כנסת פעילים ולשעבר, באו אליי ואמרו לי, תשמע, נדמה שכל המהלכים והדיבורים של זהבה גלאון, שהנה הולכים להדיח אותה, נועדים על מנת לחסות על משהו אחר, אולי פרישה שלה, או מהפוליטיקה או מהמפלגה, אולי היה איזה מהלך שניבא משהו. אוקיי, השרה גמליאל, אנחנו רוצים לדבר איתך בעיקר בעצם על החלטת הקבינט אתמול, שתורק את הדלת בפני אפשרות לשיחות עם הרשות הפלסטינית. ברגע שמכריחים את החמאס להחזיר את הנשק, להעביר אותו לרשות, בעצם אומרים, אנחנו איתכם לא נדבר עד שנת 2223. אנחנו לא נדבר עם חמאס. חמאס הוא ארגון טרור. אנחנו, כמדינת ישראל, לא מדברים עם ארגוני טרור. זה כל כך פשוט. אבל אני חושבת שהחלטת הקבינט עושה בדיוק ההפך. היא אומרת, מבחינת מדינת ישראל, ברגע שתפרקו את הנשק ותפסיקו להיות ארגון טרור, ותחליטו שאתם מכירים במדינת ישראל, תחזירו את הגופות של מי שנמצא אצלכם, תיתנו למדינת ישראל את היכולת, כן, לשתף פעולה למרות העבר. אני חושבת שזה לא סגירה דלת, זוהי פתיחת דלת ותלוי איך מסתכלים על כך. מדינת ישראל לא תשתף פעולה, לא תנהל מסע ומתן, לא תיצור הידברות עם ארגוני טרור באשר הם, וחמאס, נשאר אותו חמאס. ואם דונלד טראמפ יזמן את אבו מאזן ואת ראש הממשלה בנימין נתניהו למדשאת הבית הלבן, ויגיד להם, אנחנו רוצים, אני רוצה לעשות איזושהי ועידה, ראש הממשלה בנימין נתניהו יגיד לו, אני לא בא, כי אבו מאזן מסתובב לו עם אנשי חמאס. כפי שאנחנו יודעים, יש לנו את נשיא ארצות הברית החדש, זה טראמפ. אתה מדבר על עידן אובמה. כן, השאלה זה לא עידן טראמפ. השאלה אם לא פסטה או יתרון מדיני. לא, בעידן טראמפ הכל מתנהל ביחד. התראיין היום יאיר לפיד ואמר שאין לו בעיה עם זה שלא נדבר עם ארגון טרור, הוא גם מסכים עם זה, גם לו הוא לא היה מדבר, אבל יכול להיות שפספסנו איזשהו יתרון מדיני. היינו צריכים להגיד, אוקיי, לא לדבר. ואז כשנשיא ארצות הברית קורא לסוג של התחלת מסע ומתן, היינו מתחילים לדרוש, למשל, את שחרור החזרת הגופות. לפעמים שתיקה נתפסת כהסכמה למהלכים שקורים מסביבנו, ועל כן המדינה שלנו צריכה להציג את עמדתנו סביב מה שקורה. אבל שר גמליאל, בהתחלה ההודעה שיצאה מלשכת ראש הממשלה שמדינת ישראל או ממשלת ישראל עוקבת אחרי המתרחש. מה קרה פתאום? נפתלי בנט הודיע כמה הודעות כאלה מימין לנתניהו, ונתניהו היה צריך ליישר קו? לא. ישיבות הקבינט נפגשות מדי שבוע. העמדה הזאת היא עמדה... אז בנט הצליח לשכנע את נתניהו? ממש לא. זה מה שקרה? זה בנט אולי רוצה לקבל על זה קרדיט, אבל בואו נשאיר את כל את כל הספינים למקומות אחרים. אגב, בסביבתו של נתניהו... בשיח רציני, ראש הממשלה נתניהו לא שינה את עמדתו מאז ומעולם, והקו המשיך בעוד החלטת קבינט. בסביבתו של נתניהו מסבירים את השאלה שלך, שהיא מאוד במקומה, כי היא עושה רושם, באמת, אם אתה בודק את ההודעות של בנט ונתניהו ביום חמישי ושישי, ההודעה הראשונה של נתניהו הייתה מתונה, וזאת של בנט הייתה יותר קיצונית. אבל אומרים בסביבתו של נתניהו, ההחלטה של הקבינט המדיני-ביטחוני מ-2014 לנתק את כל הקשרים עם חמאס, עם רשות הפלסטינית, אם יש ממשלת אחדות לאומית, זאת החלטה שמחייבת עדיין את הממשלה. תשארו כאן, כי אנחנו רוצים אולי את התייחסתכם לשיחה הבאה. אנחנו רוצים לדבר עכשיו עם אחד שיודע, מישהו שהיה שם בדיוני הקבינט, אבל ממש לא מסכים עם ההחלטה של אתמול. ערב טוב לחיים רמון. שלום וברכה. מה הבעיה בעצם בהחלטת, בהחלטת הקבינט? למה שנשב לשיחות עם חמאס? שלא מכיר בנו, רוצה בחיסולנו, אפילו את הנשק שלו לא מוכן להעביר לרשות הפלסטינית. למה לשבת איתו? לא צריך לשבת עם החמאס עד שהוא לא עונה לתנאים הללו. הבעיה היא שממשלת ישראל הזו היא בעלת ברית של החמאס. מי שמעביר את כל הציוד לבניית המנהרות זה ממשלת ישראל. ממשלת ישראל הנוכחית הזאת, במסגרת מבצע צוק איתן, ניהלה מסע ומתן עם החמאס, לא ישיר, ביקשה הפסקת אש עם החמאס. בנט הודיע שלא אכפת לו שהחמאס שולט ברצועה וזאת המדינה הפלסטינית, כך שזה מידה מסוימת של צביעות. אבל
ממשלת ישראל הנוכחית הזאת לא רוצה לנהל מסע ומתן בגלל הרבה תירוצים. עכשיו זה תירוץ חדש, תירוץ טוב אני מוכרח לומר. אבל עד היום אמרה לא ננהל מסע ומתן עם הרשות הפלסטינית עד שהיא לא תכיר בנו כמדינה יהודית. כלומר אנחנו צריכים הכשר שלהם למהותנו. לא נדבר עם הרשות הפלסטינית עד שהיא לא תפסיק להעביר כסף למשפחות של מחבלים וכולי וכולי. בסדר, הבנו שאתם לא רוצים לדבר ולא רוצים לנהל מסע ומתן. גם כן טוב. נניח... אז מה אתם מציעים? שהאויב יקבע את גורלנו, שהסטטוס קוו יימשך, זה מה שאתם רוצים? כן, זה מה שביבי ובנט רוצים, שתישאר מדיניות של סיפוח דה פקטו, הפיכתנו למדינה דו-לאומית, דה פקטו, מדינת אפרטהייד דו-לאומית, וזה מה שהממשלה הזאת למעשה רוצה. ואני אומר, אוקיי, אין פרטנר, אין פרטנר, תגידו מה אנחנו רוצים. אני יש לי הצעה, אנחנו רוצים לשמור על ישראל כמדינת היהודים, זה מה שאנחנו רוצים, ולצורך כך צריך להחליט מה טוב לנו. טוב לנו, לדעתי, להודיע שגושי התיישבות יישארו בריבונות ישראל בעת שלום, עד אז רואים בזה סיפוח דה פקטו, מעבר לגושים אנחנו לא מתנחלים, לא בגלל הפלסטינים, כי אנחנו רוצים לשמור על מדינת ישראל כמדינה יהודית. כן. חיו, אתה ישבת בלא מעט דיוני קבינט בעצמך, אתה מכיר את מערך השיקולים שיש שם, מה אתה היית עושה אחרת? אתה כן היית מדבר עם החמאס והפתח? אני הייתי עושה בדיוק מה שאני אומר עכשיו. הייתי אומר לפלסטינים, אנחנו מודיעים באופן חד צדדי, שאנחנו רואים בכל גושי ההתיישבות את חלק ממדינת ישראל, ומספחים אותם דה פקטו, ושם נתנחל בלי לשאול אף אחד. מעבר לקו הזה, אנחנו לא רואים בזה בעתיד חלק מדינת ישראל, לא יהיו בריבונות ישראל, ונציע תוכנית פינוי פיצוי לתושבים שגרים שם, וצהל נשאר איפשהו היום. האם אתם מוכנים לדבר על הבסיס הזה? טוב, אתם לא מוכנים לדבר על הבסיס הזה? כן, לא בטוח. לפחות אנחנו מבטיחים את קיומה של מדינת ישראל כמדינת היהודים, ולא כל פעם נאחזים בתירוץ אחר. דרך אגב, הממשלה הזאת משתפת פעולה ואומרת, בנושא הביטחוני, הרשות הפלסטינית היא בסדר. לתאם את המלחמה בטרור שהרשות עושה לדעת אפילו בנט, זה בסדר. אבל לדבר איתה על עניינים מדיניים, לא, זה היא פסולה. חיים ממון, את כל הדברים האלה לא היית יכול לעשות במפלגת העבודה, כי המנהיג שלה כנראה לא מעוניין בפינוי התנחלויות. בוא נשמע את הדברים שאמר לחדשות 2, ואחר כך נתייחס. הנה. בהסכם השלום לשיטתך, אילי ואופרה למשל, יצטרכו להתפנות? בהסכם השלום, אם אתה עושה שלום, למה צריך לפנות? אני חושב שהדינמיקה או זה הטרמינולוגיה שהתרגלו לדבר כאן במונחים של אתה עושה הסכם שלום מפנים, היא לאו דווקא נכונה. אם אתה עושה הסכם שלום, אז אפשר למצוא פתרונות שלא מחייבים פינוי. אנחנו עושים שלום! עמדתך? תראה, שלושת ראשי הממשלה האחרונים שהיו פה, למעט נתניהו, רבין, שרון ואולמרט, שלושתם באו ואמרו, יש התנחלויות ביטחוניות, קרי הגושים, הם נשארים, ויש התנחלויות פוליטיות שמטרתם למנוע הסדר, שמטרתם היא להביא לכך שלא תהיה מדינת ישראל כמדינה היהודים בנפרד מהפלסטינים. כך היה אמר רבין במערכת הבחירות של 92, והודיע שכך יהיה והקפיא את כל ההתנחלויות הפוליטיות. שרון רצה במהלך ההתנתקות להגדיל אותה ולפנות עוד 17 יישובים בגדה, ואולמרט שהציע את תוכנית ההתכנסות. אלה היו מנהיגים שהיו הרבה יותר קרובים, היו כמובן מאנשי מרכז ושמאל של המפה. אם אבי גבאי החליט על דעתו, אני לא חבר מפלגת העבודה, וזה לא כך מעניין אותי מה קורה דעתי על מפלגת העבודה הידועה, הוא החליט להיצמד לביבי בעניין הזה. כי מי שאומר את הדבר הזה, במקרה הרע אומר לא אמת, ובמקרה הטוב, במקרה הפחות רע, הוא מזדהה עם מדינה דו-לאומית. אבל אולי חיים רמון, אנחנו בעצם... אולי אנחנו בעצם עדים לכישורים של אבי גבאי כאיש עסקים, הוא רואה את הסכסוך הזה כעסקה, הוא רוצה לנצח את הבחירות, ולכן הוא אמר את זה. טעות גדולה, מי שחושב שהוא על ידי אמירת אי אמת ינצח, אז ביבי הרבה יותר אמין ממנו בעניין. חוץ מזה, רוב הציבור,
רוב הציבור, כדאי שגם הפרשנים ידעו את זה, בכל סקר, מעדיף שתי מדינות, מעדיף לספח רק את הגושים, מתנגד להתנחלויות המבודדות, ומבחינה אלקטורלית הציבור רוצה, הרוב הציבור רוצה מדינה יהודית. לא, לא בטוח. ככה שזו גם טעות ערכית וגם טעות אלקטורלית. כנראה שחוסר ניסיונו של אבי גבאי גורם לו לעשות טעות, שדרך אגב, לא פעם ראשונה, שבמפלגת העבודה, היו לא פעם ניסיונות להתחפש לליכוד, כל הניסיונות האלה נכשלו. פעם ראשונה שרבין לא התחפש לליכוד, ואמר אמת, הוא גם ניצח. תודה רבה לך. תודה רבה. תודה רבה לכם. השרה גמליאל, אבי גבאי שובר ימינה, אפשר אפילו להתבלבל ולחשוב שמדובר בליכודניק לכל דבר. הוא מזרחי, הוא צמח מלמטה, הוא יכול לגמרי לליכוד. לליכוד, קולות, בטח מהפריפריה. אולי תשריינו אותו. כן. תראי, בעיקרון אין חדש תחת השמש. היינו בסרט הזה שיושבי ראש מפלגת העבודה מתחפשים ימינה. זה היה עם אהוד ברק, הנץ, הביטחוניסט שמנסה לשדר. ובשורה התחתונה רצה לחלק את כל חלקי מדינת ישראל, כולל ירושלים. כך שיש פה שתי אפשרויות. או שבאמת הוא מתכוון, אבל אז אנחנו שומעים את הקולות במפלגת העבודה ש... אז לבחור את הדבר האמיתי אפשר. ואם הוא מתכוון, אז יש את המקור, יש את הליכוד, אין טעם. ואם הוא לא מתכוון, אז כרגיל, הניסיונות להתחפש בלקושש קולות, זה לא יהיה. ממש כשבריר, הבינו בלשכת גבאי את הבעייתיות של ה... בוודאי, זאת הסיבה שהדבר הזה גם גרר איזשהם תגובות. הרי בשורה התחתונה הוא גם שלח איזושהי הבהרה לחברי הסיעה, אבל הוא באמת לא מוטרד מזה כי הוא רוצה לחתוך ימינה. חיים רמון הוא מרואיין מצוין, ואני לא אוהב לתקן טעויות של חיים רמון. הוא שכח משהו. הוא שכח. הוא דיבר על שלושת ראשי הממשלה שדיברו על התנחלויות ביטחוניות. גם אהוד ברק דיבר על התנחלויות ביטחוניות וכאלה שאולי צריכים לפנות אותם. אז אני לא יודע אם זה לגמרי תמים מדוע הוא שכח את אהוד ברק, אבל אנחנו פה כדי לתקן. יואב קוקובסקי והשרה גמליאל, תודה רבה. הפסקה קצרה. ואז אנחנו גם נתקן בשריפה באזור סגולה, וגם התאונה אתמול בין המכונית לרכבת. אסון ידוע מראש, זה נדמה. נדבר עם מנכ"ל הרכבת. משודרת בחסות מקהלת הצבא האדום המקורית על שם אלכסנדר מגיעה להופעות בישראל. מחר משהו חדש מתחיל כאן. מיד אחרי חדשות הערב, המרדף, פרקים חדשים. צ'ייסר מוכן? מוכן. עם הצ'ייסר שאי אפשר להפיל. ואחר כך מדינת הגמדים, תוכנית חדשה עם כל האנשים שמסובבים את העולם. אני לא מתייחס לרעשי הרקע, אני ממשיך בעבודה למענכם. חמישי החדש כבר כאן. טיול אחרי צבא עם פבלו רוזנברג וגל תורן, ראשון אחרי חדשות הערב. 2000 שנות גלות, 40 שנה במדבר ו5 שעות בתור. לא עשו אותם בלעשות את מה שהם הכי אוהבים. עכשיו יותר טוב? להיות יהודים. אין מה לעשות, אנחנו כולנו איינשטיין. לגמרי. היהודים באים לכאן, לעונה חדשה. רעב, צמח, חרמן. אני מסודר. עצרנו בדרך לאונס וביזה. שרה יותר. לא שפכת על בטלה? לא. גאה יותר. Thanks God, 300 שנה אני בארון. ויותר. הרבה יותר מפתה. אני מוכנה. היהודים באים, ראשון בעשר. איפה ה... הנה. ערב
ערב, חזרנו, אנחנו רוצים לחזור לתמונות המטלטלות מתאונת הדרכים אמש בלוד, כשרכב מסחרי עבר פסי רכבת למרות רמזור, ושלט שאוסר על כך, זה הסתיים בשלושה פצועים, קשה ובינוני. האם רכבת ישראל יכלו למנוע את התאונה הזאת? ערב טוב למנכ״ל הרכבת, לשחר אילון. שלום לך. שלום וערב טוב לכם. זה קורה מדי פעם, אנחנו בדרך כלל לא שומעים על זה, אבל הלילה שמענו על זה, לצערנו בגדול, התאונה הקשה בין כלי רכב לרכבת בלוד. למה זה עדיין קורה, שחר אילון? מפגשים בין כביש ומסילה, זה מתכון לאסון. יש כאלה 70 בארץ, היו יותר, הולכים ופוחתים. יש תוכנית מסודרת על מנת לצמצם ולהפוך את המפגשים האלה להפרדות מפלסיות, כך שהרכבים ינו במפלס אחד, הולכי הרגל ינו במפלס אחד, והרכבות ינו במפלס אחר. זה מונע את המפגשים הטרגיים האלה כפי שראינו אתמול. אני כמובן מקווה לשלום הנוסעים אתמול, הם פרצו לתוך המסילה, אבל כדי למנוע בכלל את האפשרות שלהם לטעות או לפרוץ בכוונה לתוך המסילה, אנחנו חייבים את מה שאנחנו מגדירים הפרדות מפלסיות. כן, אבל אנחנו פה בישראל של שנת 2017, למה זה רק בתוכניות? למה בכלל יש מפגשים של נהג ומסילה? למה זה לא נפתר כבר בעבר? ככל שאנחנו נפחית, וזאת לא רק תוכנית, זה למעשה ביצוע שנמשך כבר למעלה מ-12 שנה, והביצוע הזה, שמובל על ידי משרד התחבורה, למעשה מוריד מדי שנה כ-4-5 מפגשים, גם השנה. שלושה מפגשי כביש רכבת ירדו כאן באזור של לוד. עוד מפגשים כאלה בוטלו שניים באזור בית שמש, המחלפים שבוצעו בכניסה לבית שמש ובכביש לצורעה. יש עוד חמישה שמתוכננים להתחיל ביצוע ב-18 באזור עתלית ובאזור מועצה אזורית חוף כרמל, כך שאנחנו בשיטה מסודרת ומאורגנת. אני הייתי רוצה כמנכ״ל רכבת שכולם ייעלמו כבר בשנה הבאה, אבל יש כאן גם היקף השקעה כספי אדיר של מיליארדים, וגם יש כאן ברקע גם תוכניות סטטטוריות, כן. ושיתוף פעולה עם גופי תכנון והפקעות קרקע, דברים לא פשוטים שאנחנו מכירים במדינה, אבל אני אומר, הכיוון הוא, והוא חשוב ביותר. אתה יודע שזה אירוני שדווקא תושבי לוד, שזו העיר שבה נמצאת הרכבת, ממנה יצאה רכבת ישראל, הם הכי פגיעים למפגשי כביש רכבת כאלה. למה לא נותנים להם עדיפות ופותרים את הבעיה הזו בעיר אחת ולתמיד? הם מקבלים עדיפות. אותו מפגש... יש עדיפות? שבו הייתה תאונה, מתוכנן להיסגר באופן סופי, יש שם גשר להולכי רגל לטובת תושבי השכונה, ותחילת הביצוע ב-2018, אני מקווה שתוך שנה וחצי נוכל לראות שם גשר, גשר להולכי רגל, עם צל, משוכלל, עם דרגנוע. הנושא הזה אושר על ידי העירייה, אושר על ידי גופי התכנון. כרגע משלימים לקראת מכרז על הגשר הספציפי הזה. האם בינתיים אפשר לקרוא לנהגים, יישמרו לנפשותיכם, אי אפשר לנסות להשיג את הרכבת, לעקוף אותה, גם אם מערים לאירוע דרמטי, כמו שהיה אתמול? חובה, מעבר לזה שמדובר פה בשלל של עבירות על החוק, פה מדובר בסכנת חיים. אנחנו והציבור הנהגים צריך לדעת, לא מסוגלים לעצור רכבת. רכבת עוצרת בטווחים של פי 8, פי 9 מרחקי עצירה מאשר רכב. זה מה שנקרא מקדם החיכוך של גלגלי הרכבת. אנחנו לא ניתן, גם אם הנהג הוא נהג קטר מיומן ביותר, אלה היכולות של הרכבת. ולכן אתה צודק. א', ישמרו לנפשותיכם. ב', אני חייב לומר משהו לאנשי הטכנולוגיה שלנו. מפגשי הכביש מסילה הקיימים עדיין, אותם 70 מפגשים שקיימים, הם משוכללים ביותר בעולם. כמות הטכנולוגיה, וגם באירוע הזה, כיוון שהוא היה כל כך מהיר, התצפיתן והאמצעים הטכנולוגיים, הודיעו מיד לנהג שיש תקלה ויש רכב שמתפרץ. כן, אבל הוא לא הצליח לעצור את הרכבת, וחבל. כן, שחר אילון, מנכ"ל הרכבת, תודה רבה לך. תודה רבה. ואנחנו מדלגים לסגולה אל כתבתנו מורן שכניק, שם באזור התעשייה ליד פתח תקווה משתוללת השריפה. אולי נוכל לראות את התמונות משם. מורן איתנו? כן, אז יש כרגע בסופו של שני מוקדים בפתח תקווה, אחת כאמור באזור התעשייה סגולה ברחוב בן ציון גליס, ושריפה נוספת באם המושבות בפתח תקווה, ושם פינו גני ילדים
שממש במוקד השריפה. נבדק אם יש קשר בין השריפות, ויבדק מאוחר יותר. כרגע צוותי הכבאות והצלה מבצעים פעולות חסימה של האש עם טרקטורים ומטוסים שחגים באוויר בגלל הקרבה של השריפה באזור תעשיית גולה למחסנים ולבניינים והקרבה לגן הילדים של השריפה השנייה. כאמור, מדובר בשני מוקדים, לא ידוע כרגע אם יש נפגעים או נפגעות. כרגע צוותי הכיבוי והצלה מנסים להשתלט על האש ולמנוע ממנה להגיע לגן הילדים, לבניינים ולמחסנים. דובר קודם על מטוסי כיבוי, יש דבר כזה או ש... כן, מטוסי כיבוי נמצאים באוויר, כן. וכפי שאמרת, סיבת השריפה עדיין לא ידוע. עוד מוקדם לדעת. מורן שכניק, תודה רבה, אנחנו נחזור אלייך גם בהמשך השידור הזה, אבל ראשית דניאל אופיר, המבזק של 5:30, אנחנו איתך, דניאל. שלום דובי וקרן, הנה המבזק. שגרירת ארצות הברית באום, ניקי היילי, אומרת כי ההתנחלויות אינן מועילות. היילי אמרה את הדברים בפתח דיון במועצת הביטחון על המצב במזרח התיכון. אגיד דברים רבים על איראן, היא אמרה, אבל תמיד אמרנו שההתנחלויות אינן מועילות. שגריר ישראל באום, דני דנון, בירך על הסנקציות החדשות שארצות הברית נוקטת נגד משמרות המהפכה באותו הדיון. שר הביטחון אביגדור ליברמן הגיב לדבריו של מפקד צבא איראן בעת ביקורו בסוריה. האיום של הרמטכ"ל האיראני מוכיח את מה שטענו לאורך כל הדרך, אמר ליברמן. איראן מנסה להתבסס בסוריה ולאיים על ישראל משם. יש לנו את כל הכלים להתמודד עם האתגר הזה. מפקד צבא איראן, הגנרל מוחמד בקרי, אמר היום כי אין זה מתקבל על הדעת שישראל תתקוף בסוריה בכל עת שתרצה בכך. בקרי אמר את הדברים בדמשק בביקור ראשון של בכיר בצבא איראן בסוריה לאחר 6 שנים. הוא נפגש עם הרמטכ"ל הסורי ואמר כי הפגישה נועדה לחזק את שיתוף הפעולה בין שני הצבאות נגד האויבים המשותפים, הציונים והטרוריסטים, כלשונו. על רקע הביקור הזה, נשיא רוסיה פוטין שוחח בטלפון עם ראש הממשלה נתניהו, כך הודיע הקרמלין. בהודעה נאמר כי שני המנהיגים דנו בתוכנית הגרעין של איראן, באירועים בסוריה ובמשאל העם על עצמאות חבל הכורדים בעיראק. כוחות צה"ל פושטים בחברון על ביתו של הפלסטיני שניסה לבצע פיגוע דקירה בצומת גוש עציון מוקדם יותר היום. הפלסטיני שהיה חמוש בסכין רץ לכיוון הצומת, ככל הנראה בכוונה לעשות פיגוע דקירה. חייל מגדוד 50 שהיה בעמדה במקום והבחין בו, פתח בנועל מעצר חשוד. הפלסטיני המשיך לרוץ, אז ירה בו החייל ופצע אותו בבטנו. כתבנו בשטחים ענבל תמיר מוסר כי אין נפגעים ישראלים. בית המשפט המחוזי בתל אביב החליט לעצור אותו מההליכים המשפטיים את ההאקר הפצחן מאשקלון, בין היתר לאור מסוכנותו והתנהגותו בכלא. כתבתנו שלי טפיירו מציינת כי הפצחן מואשם בסחיטה באיומים נגד 2,000 מוסדות. שמו לא הותר לפרסום בשל היותו קטין כשביצע את רוב המעשים המיוחסים לו. היועץ המשפטי לכנסת אייל ינון מסר ליושב ראש הכנסת חוות דעת ולפיה אין לכנסת סמכות להקים ועדת חקירה פרלמנטרית בעניין המימון של מדינות זרות לארגונים ישראליים הפועלים נגד חיילי צה"ל. בשבוע האחרון הודע כי הקואליציה מקדמת את הקמתה של ועדה כזאת. עכשיו תחזית מזג האוויר. מחר תורגש התחממות נוספת ויעשיך מהרגיל בעונה. לפנות בוקר ינשבו רוחות מזרחיות בהרים. בשישי, שבת וראשון תהיה ירידה הדרגתית בטמפרטורות. עד כאן העיקון שלנו, אנחנו חוזרים ב-6, ועכשיו אליכם, דובי וקרן. תודה רבה, דניאל. תודה. אופיר. שמחה רבה בהתנחלויות, אפשר לומר, ואנחנו ננסה להרחיב בעניין. שלום לשתי בנדט, צוות ההתנחלויות, מעקב התנחלויות, שלום עכשיו. ענבל תמיר כתבנו, ועוד מעט נהיה גם במגרון. אז מה מחליטה היום ענבל מועצת התכנון העליונה של המינהל האזרחי? קודם כל, כן, מה זה הגוף הזה? זה נשמע קצת... זה ארוך מדי גם. כן, זה מדד בריטי כזה. זה נשמע משהו מספרי מדע, אבל זה בעצם הגוף במינהל האזרחי, זה מועצה, חלקם אנשים אזרחיים, אדריכלים, חלקם לובשי מדים, שמתכנסת במינהל האזרחי ומאשרת את כל תוכניות הבנייה בשטחים. בשטחי C, שבהם יש שליטה ישראלית, צריך להגיד אין פלסטינים בוועדה הזאת, אם זו הייתה השאלה הבאה. שעד היום העבודה הייתה מוקפאת, ובזמן שלטון אובמה החבר'ה לא התכנסו אפילו? העבודה התכנונית הייתה מוקפאת עד לרמה מסוימת, לא הייתה אומר שלא התכנסו לגמרי, אבל היה כינוסים, צריך להגיד, כל כינוס של המועצה הזאת דרוש אישור של ראש הממשלה. עכשיו במסגרת הסידורים החדשים עם האמריקאים, הממשלה יותר רועד שם, הוא פחות ביקורתי, נקרא לזה ככה, הם הגיעו לזה הסכמה שמתכנסת כל 3 חודשים. לאשר תוכניות בנייה.
אז אתמול והיום היה דיון, גם שיש שם דיון קצר, אתמול והיום דיונים עיקריים, היום... אושרה סוף סוף. כן, מגרון, דיברתם על מגרון, זה תוכנית לבתי קבע למתנחלים שפונו מהמאחז מגרון לפני 5 שנים. מבחינתם קוראים לזה יישוב מגרון במיקומו החדש, צריך להגיד מבחינה חוקית, סטטוטורית, זה שכונה בהתנחלות כוכב יעקב, אבל אושרה להם לבנות בתי קבע. עוד תוכנית שאושרה זה התנחלות עמיחי למפוני עמונה, אם מחפשים קו מקשר, אז זה כמה תוכניות שהן פיצוי על פינויים. היינו בסבב הזה גם 300 יחידות דיור בבית אל, שהיו פיצוי על פינוי שכונת האולפנה, והיום גם מגרון וגם עמונה, וגם עוד תוכניות חשובות יותר או פחות, מבחינת המתנחלים זה המקומות העיקריים היום. אתמול אישרו מקומות כמו רחלים ונגועות, ומקומות שהיו חשובים להם. בסך הכל, מבחינת ההיקפים, המתנחלים בראייה המתנחלית לא מאוד מרוצים, לא מאוד חוגגים. זה תמיד תלוי במפה הפוליטית. אנחנו שומעים את הצד הימני מתלונן ואת הצד השמאלי מתלונן. הם אומרים שבונים מעט והם אומרים שבונים יותר מדי. אז מה נכון? מי מרוצה? אני חושב שמבחינת המיקומים, בראיית המתנחלים, שוב, הם כן יכולים לרשום לעצמם איזשהו הישג מסוים בעניין הזה של מיקומים חסיד שהיו נחשבים רגישים, כמו חברון, כמו התנחלויות מבודדות. ועכשיו לוקחים איתם איזשהו צעד קדימה okay. בעניין הזה. שבתאי בנט, שלום עכשיו. טוב, הפוליטיקה שלכם ידועה, אתם לא אוהבים כמובן את ההתנחלויות, אבל משהו בפרוצדורה שנעשה לא קשורה? תראה, זה לא עניין שלא אוהבים את ההתנחלויות. בוא נדייק בדברים. אנחנו מתנגדים לכל הרחבה ולכל בנייה, כי אנחנו מאמינים שהפתרון המחויב, מחויב המציאות, זה פתרון להקמה של מדינה פלסטינית, הסכם שלום וסיום הסכסוך, וכמובן שכל בנייה כזו, לא משנה איפה, מרחיקה עוד יותר ועוד יותר את המגמה הזאת שאליה אנחנו שואפים. למגינת לבכם, לשמחתם של המתנחלים, אבל אתם מרגישים שהתניעו, משלבים הילוך ומתחילים לנסוע קדימה? לחלוטין, לחלוטין. אנחנו כן, שמעתי כאן דיווח לפני כמה ימים שלא 3,000, אבל נדבר אתה דיווחת על 800, זה המספר. תראה, יש ספירה, צריך לשאול שלום עכשיו איך הם סופרים. מי סופר? בגדול... כאשר סופרים את היחידות שמגיעות לאישור סופי, שעכשיו למעשה... וכמה מאות. קיבלו את הסטמפה הסופית, מדובר על כמה מאות. קידומים יש יותר... שבתי חלוק? כן, מבחינת, אם ניקח את כל התוכניות שאושרו, וגם המכרז שיצא בבית אל, והכל ביחד, אנחנו מדברים על כמעט 2,900 יחידות דיור, סך הכל. מתוכם, לפחות לפי מה שאנחנו בדקנו, על פי הלוז וההחלטות בוועדה שאנחנו עוקבים אחריה, אנחנו מדברים על למעלה מ-1,000, קצת יותר מ-1,000 יחידות דיור שקיבלו את האישור למתן תוקף, שזה האישור האחרון. אז למעשה ש... אגב, בגושים בלבד. ממש לא, וזה נקודה מאוד עקרונית. אם אנחנו מנתחים את הנתונים, אנחנו רואים גם מבחינת אוכלוסייה וגם מבחינת בנייה, שיש בנייה מסיבית והתרחבות מסיבית גם בהתנחלויות מבודדות, שלא יהיו חלק מהגושים, שזה דבר שהוא חמור עוד יותר. אם ראש הממשלה מדבר לפחות באנגלית, שהוא עדיין מושיט יד לפלסטינים, ורוצה ללכת למסע ומתן, בפועל הוא תוקע טריז, באפשרות הזו, בסיכוי הזה להגיע לשלום. אבל הוא ראש ממשלת ימין שנבחרה באופן דמוקרטי, והוא נבחר כדי למשול, וזאת האג'נדה של הממשלה שלו, אז למה זה לא בסדר? אם זה חוקי וזה לא על אדמה של פלסטינים. עדיין אנחנו מדברים על עניין שהוא מתחייב אליו. שוב, כלפי חוץ, כלפי העולם, הוא מתחייב להגיע להסכם מדיני שיחלק את השטח הזה לשתי העמים, לשתי מדינות, ואנחנו חושבים שהעשייה בפועל שמתנגשת בעניין הזה, היא מונעת את הסיכוי הזה, ואני חייב לציין עוד שתי נקודות מאוד קריטיות. אנחנו ראינו גם בעניין עמונה, וגם בעניין מגרון, וגם בעניין האולפנה, שזה המכרז בבית אל, ואתמול גם בנושא של נתיב האבות, אנחנו רואים שהממשלה מעבירה מסר מאוד מאוד שלילי, שהוא לא קשור בכלל לימין ושמאל, שתבנה לא כחוק, אפילו על אדמה פרטית, ואחר כך תפוצה, תקבל גם פיצויים, יבנו לך שכונה חדשה, ובחלק מהשכונות זה אפילו כפול ממה שפינו. אז המסר הזה, אני חושב שככל אזרח בארץ, אנחנו צריכים להתנגד לעניין. ביום אחד נצטרך לחזור לכמה מהאנשים שהיו מעורבים בהקמת ההתנחלויות כדי לשאול אותם מה הם חשבו לעצמם בתקופה ההיא. הרבה תודה לשניכם. אנחנו רוצים לדלג למגרון, כאמור אל שמחה, לבני ויינברג, תושבת מגרון. שלום לך. שלום וברכה. זהו, אפשר כבר לברך אותך? עדיין לא.
אני מקווה שעוד שבוע יהיה אפשר, זה תלוי. אז אם הבנו נכון, היום אושרה בניית הקבע במגרון, לא? בהחלט היום היה שלב ראשוני שהוא אישור התב"ע, לאשר את יחידות הדיור המיועדות פה במגרון. זהו שלב מאוד ראשוני ולקח לו 5 שנים להגיע. ואנחנו נמשיך להיאבק ולדרוש ולצפות ולקוות שהבתים יהיו פה באמת בנויים. ואנחנו בעצם מחכים שזה יקרה בשבוע הקרוב, ומאוד מקווים שלא ימרחו אותנו בעוד 5 שנים כמו שהיה עד היום. שלטבע הנוכחית חיכינו 5 שנים שלמות, אפילו יותר. בעצם בערב הפינוי שפינו אותנו, הובטחה לנו הבטחה מהממשלה שיבנו לנו בתים, ותוך שנה בתי קבע פה על הרכס הזה, ונתנו לנו את האישור, את ההבטחה הזאת בערב הפינוי ממש, שגירשו אותנו מהבתים בכאב לב, וזה היה מאוד מאוד שבר גדול, לא רק למשפחות פה, אלא לכולם, זה לכל עם ישראל. אני רוצה להזכיר לך שכשנהרסו הבתים במגרון, ראש הממשלה היה אז בנימין נתניהו, וגם היום בנימין נתניהו, והבטחות אז היו ולא קוימו. מה גורם לך להאמין שהפעם ממשלת נתניהו תבנה לכם? אני חייבת להגיד שאני משוכנעת שזה תלוי בו. זה יכול להיות בשבוע הקרוב, אם הוא יאשר, וזה יכול להימרח בעוד 5 שנים, אם הוא יחליט למרוח אותנו. ממה את מפחדת? שמה? שהאמריקאים יתקעו את העניין? יטילו וטו? ממש לא. אז מה? אני תולה את התקוות, אני חושבת שזה תלוי בבנימין נתניהו, והכוח הוא שלו, והוא יכול לאשר את זה כבר מחר, שיהיו פה בתים, בתי קבע, כמו שהוא הבטיח לנו, ויאשרו ויגיעו כלים ונראה את הבתים נבנים ובנויים. לא כיף בקרוונים, אני מאמינה. מה זה? לא כיף בקרוונים? תראה, אנחנו חיים פה במסירות נפש ממש, 52 משפחות במשך 5 שנים באתר בנייה, אתר הרי לגמרי, קרוונים ועוד חורף ועוד קיץ ועוד חורף. מאוד לא פשוט, משפחות גדלות, משפחות הולכות, משפחות באות, ו... כן. ומדובר פה בממש אתר קטנטן, זמני, שאנחנו מצפים ומחכים כל רגע לבית אמיתי. תגידי, התעודדת מהדברים ששמעת השבוע מאבי גבאי לגבי אופרה, לגבי ההתנחלויות הבודדות האחרות, או שנראה לך שזה איזשהו ספין פוליטי שהוא שחרר, לשבור לימין? האמת שאני כרגע, אני לא שם. לא בפוליטיקה? לא בפוליטיקה. שמחה לבנה, ויינברג, אם נתניהו הבטיח, נאחל לך שהוא גם יקיים, אם לא תהיה איזושהי הוראה אמריקאית חדשה. תודה רבה לך שדיברת איתה. תודה לכם, ובאמת אנחנו נמשיך לבקש לדרוש ולצפות לבתים, ומחכים להיפגש בבתים פה. בשמחות, תודה. תודה. להתראות. עוד מעט שנחזור, איתמר מאירי כאן, אז הסיפור הלא יאמן של האיש הזה, קווין ווילשו, הנאו-נאצי הכי גדול בבריטניה, שיום אחד החליט להיגמל ממנהגיו, הודיע לכולם שהוא גם יהודי, גם הומו, וחזר בתשובה. וגם נדבר עם עופר סופר, שנעצר אתמול על ידי הממשלה בגלל התנהגות אלימה שהוא הפגין בהפגנה. כל זה אחרי הפסקה. משודרת בחסות תנורים זה עלם, וגם מזגנים ומקררים. בקיצור, מכשירי חשמל זה עלם. מקהלת הצבא האדום המקורית על שם אלכסנדר מגיעה להופעות בישראל. אקיסוס אומן, מה זה? חוזה עומסי תנועה אלגוריתמי. זה הכרחי? זה סמארט מוביליטי. תקדם אחי. וואה, וזה מה? מאתר חניה פנויה ומייצר הולוגרמה עד שאני מגיע. די. זה סמארט מוביליטי. אהה. קדם, אחי. טוב. נראה לי שאתה מסתדר בלעדיי. מה זה? זה סמארט מוביליטי. תתקדם, אחי. התוכנית הלאומית לתחליפי דלקים ולתחבורה חכמה במשרד ראש הממשלה. מקדמים היום את פתרונות התחבורה של המחר.
הרב בכלל לא ביקר במשחטה הזו. גם אגו אפל על הליפה. פעם בשבוע היה עובר פה השקיע, לא היה נכנס לחנות אפילו לדוק את הדברים. שטח הפקר, חותמת, לא קשר. מיד אחרי חדשות הערב. השבוע בחדשות. צהל הוא צבא העם, הוא צבא השם. זה אותו דבר. זה קדושה אחרת, בוא נגיד ככה, לשמור על הארץ הזאת. סדרת כתבות מטלטלות. כל אמא ערבייה צריכה לדעת, תשלחי אלינו מחבל, הוא יחזור בארון קבורה. כך הפך צהל מפרה קדושה. צרת פקודה, לך הביתה, מה אתה עושה? למגרש משחקים של פוליטיקה ודת. מה אתם רוצים פה? צבא מתבהם? רמטכ"ל קוקסינל ופחדן. הקרב על הצבא, השבוע. איתמר מאירי כבר באולפן, אבל לפני שנדבר על הסיפור הזה של קווין ווילשו, אנחנו מדווחים על אירוע ירי בבולטימור. כן, אירוע ירי בפרברי בולטימור, בפארק תעשייתי, 5 פצועים יש שם, היורה ככל הנראה נמלט מהזירה, מחפשים אחריו כעת, לא ברור עדיין מה הרקע, לא צריך לקפוץ ולרוץ, אפשר לומר פיגוע, בולטימור זו עיר עם שיעור פשיעה די מכובד, צריך להזכיר. אלה הפרטים, 5 פצועים באירוע ירי בפרברי בולטימור בארצות הברית. אנחנו נעקוב ונעדכן כמובן. מה שכן, מה שבטוח זה שגם כאן הנשיא טראמפ יאמר שלא הגיע העת לדון בנושא שינוי חוקי הנשק. כן, אם הוא אמר את זה אחרי וגאס, כנראה שהוא יגיד את זה אחרי כל אירוע שולי. אז מארצות הברית, ברשותך, נעבור לבריטניה, לסיפור מדהים של דברים שרואים מכאן, לא רואים משם. כן, סיפור שלשמו התכנסנו. קווין ווילשו, פתאום קם אדם בבוקר ומחליט שהוא לא הומופוב גזען אנטישמי יותר. זה האיש, קווין ווילשו הבריטי, היה פעיל במשך 40 שנה. וואו. פעיל של ארגון של מפלגת ימין קיצוני בשם החזית הלאומית, מפלגת שוליים בבריטניה, היא לא בפרלמנט, בשום פרלמנט אמנם, אבל מפלגה שקמה לפני 50 שנה, והוא לאט לאט טיפס בסולם והיה אפילו מההנהגה, בהנהגה של הימין הקיצוני. מפלגה נאצית, מעריצי היטלר, לכל דבר, מעריצי היטלר, אנטישמים, הומופובים, כל החבילה, מפלגה מאוד מאוד קיצונית של גלוחי ראש. והאדם הזה, קווין ווילשו, מחליט להתראיין לערוץ צ'אנל 4 ניוז הבריטי, ולצאת לא מארון אחד, מכמה וכמה ארונות. מארון הקודש. כן, אני, לא רק שאני כבר לא נאו-נאצי יותר, ואני לא חושב מה שחשבתי, אני גם הומו. ובואו נשמע, למה הוא בכלל החליט להיכנס לכל התחום הזה, ולא פחות מסקרן, למה הוא יצא ממנו. I must have been about 11 years old, 11 or 12 years old. My father was very right-wing, and I think I took it a bit further than him. I didn't have many friends at school, and I thought that, you know, getting involved in that sort of thing would, you know, be like comradeship, that sort of thing, you know? So, yeah. Yeah. What changed your mind? Why are you sitting here in front of us doing this interview? I want to do some damage to the people who are propagating this sort of rubbish. I want to hurt them. I want to show what it's like to actually live a lie and be on the receiving end of this sort of propaganda. I want to actually hurt them. כן, הוא רוצה להכאיב לאנשים שעד לא מזמן היו בעצם חבריו. נציין... למה, היה שם סכסוך עסקי? מה? שום סכסוך עסקי, הוא כנראה קיבל איזושהי הערה. תכף נגיע לסיבה, למשהו מכונן שקרה בחיים שלו, אבל הוא בן לאמא עם שורשים יהודיים ולאבא נאו-נאצי. זה כבר שילוב בעייתי מאוד שקשה להתמודד איתו. הוא סיפר שהוא לא אהב מה שקרה למדינה, לבריטניה, הנעירה של מהגרים מהמזרח התיכון, מוסלמים למדינה, החליט להצטרף לאותם ארגונים, קבוצות מחתרתיות של גלוחי ראש. הוא גם יש לו עבר פלילי די ישיר, נעצר על ונדליזם במסגד, גם על התבטאויות גזעניות ברשת. וכל הזמן הזה למעשה שמר בסוד שהוא הומוסקסואל. ואז מה שקרה, חברים שלו התחילו לחשוד, לא יודע, מבינים מאוד ביחד, והרביצו לו. היכו אותו, התעללו בו, הוא ספג, הכחיש כמובן, עד שאחרי לא מעט עשורים, 4 עשורים של פעילות רע, החליט בסופו של דבר לשים את הדבר הזה מאחוריו, והוא כמובן חושש עכשיו שאותם חברים שלו התנכלו לו בעקבות הרעיון הזה, הוא אמר את זה, הוא למעשה יישאר בלי חברים, וכשהוא רצה להצטרף לאותו ארגון החזית הלאומית, אותה מפלגה, הוא כתב מכתב קבלה כזה, ובו יצא נגד היהודים בצורה מאוד חריפה, ושאלו אותו,
איך הוא דיבר ככה על יהודים כשאימא שלו למעשה היא חצי יהודייה? זה מה שהוא ענה. When you wrote bracket the Jews, mm-hmm. were you thinking of your mom? No. No. But why not? Because that term, the Jews, is you're presenting a global faceless mass of people, you know. You can't personalize it. You can't see an individual there. That's not even your mum. No. Mm. And that's the sort of generalization that results in 6 million people being deliberately murdered. טוב, קצת תבונה, איך נכנסה לקודקוד של אחד האנשים שאני רואה מתי זה הגיע לחברים שלו. תודה רבה, איתם אמרי. ושלום לשאול אמסטרדמסקי. הלאה. ראש התחום הכלכלי, אנחנו מדברים על מתנה לחג. 700 מיליון שקלים. כן, אנחנו מדברים על האוניברסיטה העברית בירושלים, מוסד מאוד מכובד, אתם יודעים, הוא קם הרבה לפני קום המדינה וכולי, חלק מהמדינה, אבל יש שם בעיה. בעיה קטנה, קטנה כזאת. אין מספיק כסף. תקציב האוניברסיטה העברית עומד על כ-2 מיליארד שקלים בשנה, פלוס מינוס, וכמעט רבע מהסכום הזה הולך לא למחקר, לא למעבדות, לא לציוד. פנסיות. לתשלומי פנסיה, פנסיה תקציבית לגמלאי האוניברסיטה. בעיקר פרופסורים אנשי סגל, מעט מאוד אנשי סגל מנהלי. זה מזכיר את מה שקורה בצבא. כן, רק פשוט שזה הרבה יותר קטן, וכשזה כבר כמעט רבע מהתקציב, זה פשוט פסיכי. אגב, סתם להשוות את הצבא כי הזכרת, שם תשלומי הפנסיה התקציבית הם רק 10% מהתקציב, וגם זו בעיה. פה זה פי 2.5. במשך, לדעתי, כמעט שנתיים, האוניברסיטה ומשרד האוצר והמועצה להשכלה גבוהה ישבו וחשבו מה עושים עם הדבר הזה, איך פותרים אותו, כי זה פשוט חונק את האוניברסיטה. האוניברסיטה כמובן פשוט רצתה שהמדינה תכסה את זה. המדינה, אגב, מכסה חצי מהסכום הזה מדי שנה, 350 מיליון שקלים, אבל המדינה בשלב אמרה עדיין מספיק. ומה שמסתמן עכשיו זה שהם הולכים להגיע להסכם הבראה. בהסכם הבראה יש תמיד שני צדדים. המדינה תיתן כסף, אנחנו מדברים על 700 מיליון שקלים, על פני עשור, לא בבת אחת. מי ידפק? סליחה על הביטוי? רגע, למה אתה... למה תעשיית הדכדוך? האוניברסיטה צריכה לתת התייעלות בסכום דומה של 70-80 מיליון שקלים בשנה, ואז אמור להגיע לעניין הזה. בפנסיה התקציבית לא הגיעו, אגב. התייעלות אמורה להיות, ואני מדגיש, אמורה להיות. פיטורי עובדים, בערך 80 אנשים, קיצוץ שכר אולי לאנשי הסגל וכולי. העניין הוא שאני לא רואה את זה קורה כל כך מהר. וגם אם אתה רואה את זה קורה, אני מניחה שאת מי שיפטרו, זה בטח לא אנשי הסגל האקדמי הבכיר, אלא את האנשים היותר פשוטים. זה הסגל המנהלי, לא אלה. אבל לא חסר להם נדלן לאוניברסיטה העברית, אז למה לא לפתור את זה ככה? לאוניברסיטה העברית יש נדלן בהיקף אדיר, תרומות וכאלה, את כל הקמפוסים שלה, אבל עוד נחלות ושטחים ודירות בירושלים, כפר סבא, ברחובות. אז הנה הפתרון. ההסכם הזה אמור לכלול מימוש של הנכסים האלה בשביל לסגור גירעון מצטבר של יותר ממיליארד שקל. הבעיה שבישראל, כשיש לך קרקע חקלאית, נגיד אם לי הייתה כזאת, לא הייתי רץ למכור אותה, כי היא לא שווה כלום. היא שווה משהו כשמשנים את הייעוד ומגורים וכו', וזה יכול לקחת שנים. אז דוגרים על הקרקעות האלה. זה יכול לקחת שנים עד שיעשו את זה, ובינתיים האוניברסיטה צריכה כסף. צריך להזכיר שיהודים יקרים בעולם, כשהם הולכים לעולמם, יש מנהג כזה להוריש לאוניברסיטאות בישראל. נכון, וככה הם קיבלו את כל הקרקעות והדירות. לא שהם הפכו לסוחרי נדל"ן. לא, בינתיים לא, אבל איך תדע, אולי יעשו הסבה. זה ענף. עוד מעצבן הסיפור הזה, במקום שיתנו את הכסף, למשל, לנגב קרמיקה בירוחם, 350 מיליון שקל, זה הרבה כסף, לא בטוח ש... כשאתה מוסד כמו האוניברסיטה העברית, it comes with a price. תודה רבה, שלום סטודמסקי, תודה. מהפגנת הנכים ללילה בתחנת המשטרה. כך נראה היום האתמול של עופר סופר ממובילי המחאה, לאחר שתועה תוקף שוטר במהלך ההפגנה אתמול בירושלים. התמונות שאנחנו רואים עכשיו עמדו במרכז החקירה. ערב טוב, עופר. שלום לכם. עושה רושם שאת כל הכעס שלכם על כך שהמשא ומתן תקוע, אתם מפנים כלפי השוטרים, לא התבלבלתם? לא, אנחנו פשוט מוחים על עניין המתווה שהם עשו, שהוא לא מתאים לנו, ואנחנו לא רוצים אותו, והם לא מייצגים, אלה שעשו את המסע ומתן הזה, הם לא מייצגים את הנכים, הם לא מייצגים את רוב הנכים. הם ארגון מאוד קטן שלא מייצג אף אחד. אנחנו ארגונים שהתאחדנו ביחד, ואנחנו הרבה אנשים. וזה לא קשור לשוטרים. המקרה שהיה עם השוטרים זה מקרה, גם שידרו את זה, ששידרו את זה בטלוויזיה, הם הורידו את הקטע של שאני מדבר איתו ושאני מסביר לו לשוטר לפני כן, שהוא דוחף אותי. כל זה לא שידרו את זה. מה ששידרו זה שאני נותן לו אגרוף ושהוא נותן לי אגרוף, וזה היה מסיבת אגרופים. פשוט... זה לא היה נכון. והמתווה הזה זה מתווה שלא מתאים לנו.
אנחנו דורשים את שכר המינימום, אנחנו רוצים 5,300. אבל בסופו של דבר נהגת כלפי שוטר באלימות. קשה. זה נכון, זה נכון, ואני אמרתי שאני מצטער על זה. מצטער באמת? זה נכון, ואני אמרתי שאני מצטער על זה. קרה מקרה שלא היה צריך לקרות. בסדר, אם אני צריך לשלם על זה, אני אשלם על זה. איך עבר עליך הלילה במעצר? תשמעי, זה קשה, זה לא קל. אני נכה על כיסא גלגלים, ואני... באמת צרלתי, עד עכשיו עוד לא ישנתי, אני כבר יומיים לא יושן, ואני... עד עכשיו, אני רק עכשיו הגעתי הביתה. מאבק הנכים נמשך כבר הרבה זמן, אולי הבעיה היא שלנכים אין ארגון יציג אחד, אז מה הדבר הבא במאבק? אולי אתם צריכים להיערך אחרת, כי הרי המסע ומתן תקוע, למרות שיהיו הסכמות. אנחנו מתכננים לעשות חסימות במקומות יותר אטרקטיביים, אנחנו מתכוונים לעשות במקומות של ההסתדרות, בכל מיני מפעלים של ההסתדרות. אנחנו נסגור כל מקום שיפריע למדינה, כל מקום שיפגע במדינה, בכלכלה של המדינה. למרות ההסכם. בכסף של המדינה, כמו שסגרנו את נמל אשדוד, אנחנו נסגור עוד מפעלים. אנחנו נסגור עוד הרבה מפעלים ונעשה, זה יחריף. שבוע הבא זה יחריף פי שתיים ממה שהיה אתמול. אתמול אנחנו היינו 50 איש, ואני מקווה ששבוע הבא אנחנו נהיה גם 100 איש. ואז אנחנו נסגור מקומות יותר גדולים. תגיד, מה חשבת על מה שקרה אתמול עם ניקול ריידמן שבחר לתת כסף בהפגנה? חשבת שהיא מגלה רגישות או שלהפך? תשמעי, אני חושב שזה לא היה יפה מה שהיא עשתה. אנחנו לא באנו לקבץ נדבות. אנחנו מבקשים מה שמגיע לנו. לא באנו לקבץ נדבות. היא יכלה לעשות את זה אחרי המצלמות, לא מול המצלמות. לא היה צריך להביך גם את הגברת. זה לא צורה. בסדר, כל הכבוד לה שהיא הוציאה כסף, אבל אנחנו לא באנו לקבץ נדבות. אנחנו רוצים מה שמגיע לנו. שילמנו ביטוח לאומי כל החיים שלנו. אז אנחנו דורשים את מה שמגיע לנו. אנחנו לא מבקשים מאזרחים ומאנשים במדינה לעשות דברים כאלה. זה לא כל כך יפה. אופר סופר, תודה רבה לך על השיחה הזאת. תודה, אופר. אין בעד מה. תרבות עכשיו עם יונתן גת, מגיש גיבור תרבות, בכאן תרבות, מלא תרבות. שלום, ערב טוב, יונתן. בוא נדבר על המפיק הנעלך, הרווי ויינסטין, שלא מפסיק לספק כותרות. הוא לא מפסיק, אנחנו כבר כמה ימים מדברים, בדיוק, אנחנו כבר כמה ימים מדברים על עשרות דוגמניות, שחקניות ומאחורי הקלעים שמתלוננות עליו. ואחד האנשים שהכי... הכי. הוא אח שלו שדיבר בגנותו ואמר שהוא מתבייש בו ושאח שלו הוא איש חולה. וואו. שלא דיבר איתו כבר כמה שנים, שהוא לא מקיים איתו יחסי עבודה ממש. נכון, והוא למעשה גם טוענים שהוא אולי עומד מאחורי הסיפורי ההטרדות שהתפרסמו בתקשורת. אבל כעת מתברר שגם הוא מטריד מינית, או לפחות במקרה אחד, המפיקה אמנדה סיגל, שעבדה איתו על אחת הסדרות שהוא מפיק, The Man in the High Castle, היא טוענת שהוא הטריד אותה באופן רצוף, וכרגע גם הוא הופך להיות, מה שנקרא, הכל נשאר במשפחה, גם הוא הופך להיות חשוד בהטרדות מיניות, וצריכים לציין שזה... וגם הוא יהודי. מה לעשות? זה לא עושה לנו טוב, כל ה-PR הזה. ועוד הרשימה... נכון. הרשימה של המתלוננות נגד הרווי עצמו, אחיו הגדול יותר, הולכת ומתארכת. עכשיו גם האישה שמשחקת, אלנה הידי, שמשחקת את סרסי ממשחקי הכס, גם היא מתלוננת נגדו. זאת שהלכה ב-Walk of Shame? שיים. אני מדבר לאותה אחת? שיים, כן, זאת אותה אחת. אנחנו לא... הסיפור זה בעצם לא נעשה ספוילרים. כן, זאתי. מה זה ספוילרים? יש משהו שלא צפה. זה מעניין כי זה מתחיל בהוליווד, אבל זה מתפשט לכל העולם, וגם בישראל אנחנו רואים את ה... עכשיו מתחיל להיות ההשטג של Me Too, זאת אומרת, גם אני הוטרדתי, כך הטאג הזה אומר, ואנשים הוא מפורסמים מכל העולם, וגם פה בארץ, מתחילים לגלות, אנחנו כבר רואים את זה בכותרות העיתונים, אנשי תקשורת, נשות תקשורת ודוגמניות, שחקניות יוצאות, זאת אומרת, האפקט הזה יכול להיות אולי משהו שיתרום
לימור גולדשטיין, לימור גולדשטיין שכבר לפני יותר משנה סיפרה על התקיפות המיניות בעולם הקולנוע והתיאטרון הישראלי, תהיה כאן בהמשך ונדבר איתה. ועכשיו אנחנו רוצים לדבר על תערוכה מאוד מאוד גבוהה בדרך כלל. על פרארי. לא יודע אם יש לכם כמה גרושים בכיס, אבל אם יש לכם... לנו אין, אבל אני כבר יודעת על מי אני יכולה להמליץ כפרזנטור, קבל אייל גולן. יפה. מעודכנת. פגישה האחרונה שלו לפני שבוע וחצי. במוזיאון העיצוב בלונדון עומדת להיפתח תערוכה עצומה לכבוד 70 שנה למותג פרארי, כן, כבר עברו 70 שנה, ושם הולכים להיות מוצגים, מוצגות להיות מכוניות, בעלות של 140 מיליון פאונד, לירה סטרלינג. הסך הכולל של ה... הסך הכולל של מה שעולה, בטח הביטוח שם הולך להיות מטורף. ובין היתר... מה מוכרים בחנות המוזיאון? יש... לא, אני לא חושב שבאמת מוכרים, זה היה רק לצחוק. תראה, מה שהולכת להיות מוצגת, שאחת התצוגות תהיה של הפורמולה אחת, של מייקל שומאכר, המפורסמת. אני לא יודע, לא נראה לי שהמכונית הזאת תהיה אי פעם למחירה. ולסיום... ואנחנו לא נספיק, כי אנחנו מוכרחים לעבור לדיווח של מורן שכניק על השריפה שעכשיו בפתח תקווה, ואנחנו מבינים שהושגה שליטה על השריפה הזאת, מורן. כן, הושגה שליטה על אחת מהשריפות, השריפה כאן מאחוריי, באזור התעשייה סגולה בפתח תקווה. הסמיכות של השריפה הזאת גם לאולם אירועים, גם למחסנים, היא מה שבעצם הזעיקה את שירותי כבאות וההצלה וגם מטוסים שהוזנקו לפה. אנחנו נמצאים גם בשדה קוצים, זה היה מאוד בקלות יכול להתלקח ולהתקדם גם לעבר הבניינים שהצלם שלנו מראה לנו עכשיו, וגם לצד השני, שם כאמור יש אולם אירועים. ומחסנים של אזור התעשייה. שריפה נוספת משתוללת כרגע בעיר, באזור אם המושבות. אזור אם המושבות הוא אזור שמאוד קרוב לפה, לכן נבדק את האפשרות שיש קשר בין השריפות. זה אומנם מוקדם להגיד, אבל האפשרות הזאת כן נבדקת. השריפה שמליד גני ילדים, שלושה גני ילדים, פונו בגלל השריפה הזאת. צוותי הכבאות עדיין מבצעים שם פעולות כדי להשתלט על האש ולגרום לגני הילדים להישאר מרוחקים מהלהבות. כאמור, כאן... אוקיי, תודה רבה. מורן שכניק, תודה. אנחנו עוברים עכשיו לדניאל אופיר עם המבזק. שלום לכם, דובי וקרן. הנה העדכון. שגרירת ארצות הברית באום, ניקי היילי, אומרת כי ההתנחלויות אינן מועילות. היילי אמרה את הדברים בפתח דיון במועצת הביטחון על המצב במזרח התיכון. אגיד דברים רבים על איראן, אמרה, אבל תמיד אמרנו שההתנחלויות אינן מועילות. שגריר ישראל באום דני דנון ברח בדיון על הסנקציות החדשות שארצות הברית נוקטת נגד משמרות המהפכה. I would like to especially welcome the new sanctions introduced by the US Treasury Department on the Iranian Revolutionary Guard or supporting the Assad regime in Syria, the IRGC spreads terror and violence in our region and throughout the world. שר הביטחון אביגדור ליברמן מגיב לדבריו של מפקד צבא איראן בעת ביקורו בסוריה. האיום של הרמטכ"ל האיראני מוכיח את מה שטענו לאורך כל הדרך, אמר ליברמן. איראן מנסה להתבסס בסוריה ולאיים על ישראל משם. יש לנו את כל הכלים להתמודד עם האתגר הזה. מפקד צבא איראן, הגנרל מוחמד בקרי, אמר היום כי אין זה מתקבל על הדעת שישראל תתקוף בסוריה בכל עת שתרצה בכך. בקרי אמר את הדברים בדמשק בביקור ראשון של בכיר בצבא איראן בסוריה לאחר 6 שנים. הוא נפגש עם הרמטכ"ל הסורי ואמר כי הפגישה נועדה לחזק את שיתוף הפעולה בין שני הצבאות. על רקע הביקור הזה, נשיא רוסיה פוטין שוחח בטלפון עם ראש הממשלה נתניהו, כך הודיע הקרמלין. בהודעה נאמר כי שני המנהיגים דנו בתוכנית הגרעין של איראן, באירועים בסוריה ובמשאל העם על עצמאות חבל הכורדים בעיראק. שופט בית המשפט העליון, ניל הנדל, הורה על המדינה להשיב בתוך שבוע ימים לעתירה שהגישו היום הורי ילדי ה-SMA. הם עתרו נגד משרד הבריאות ומשרד האוצר בדרישה לממן לאלתר תרופה מצילת חיים שעלותה גבוהה במיוחד עוד לפני הדיונים על סל הבריאות לשנה הבאה. ההורים הגישו תצהירים של מומחי רפואה בינלאומיים והביאו עדויות לילדים שקיבלו את התרופה וחזרו לתפקד. נסיים בתחזית מזג האוויר, הנה. התחזית משודרת בחסות. מייבש כביסה עם פתח עליון? מייבש כביסה גאון עם פתח עליון. זיו. זיו. מטבחים שהם תפיסת חיים.
לאחר התחממות נוספת, יעשה חם מהרגיל בעונה, לפנות בוקר ינשבו רוחות מזרחיות, בשישי שבת וראשון, ירידה הדרגתית בטמפרטורות. התחזית משודרת בחסות. מייבש כביסה עם פתח עליון? מייבש כביסה גאון עם פתח עליון. זיו. זיו, מטבחים שהם תפיסת חיים. אנחנו נחזור עם עוד עדכון בשש וחצי, עכשיו איתכם ערב ערב, דובי וקרן. תודה רבה, דניאל. תודה רבה, דניאל. השעה השנייה של ערב ערב, כל ערב בין 5-7, אלרועי ינובסקי שחוזר לנו מצטרף, מוטי גילת פרשננו הבכיר, שלום לשניכם. אנחנו על המשבר בין נתניהו לאלשיך, שממשיך לעורר הדים וכותרות. אמרנו, זה התחיל בידיעות אחרונות הבוקר, שדיווח על מין שיחת הזהרה יום שקיבל אלשיך, ממישהו שמכר משותף לו ולנתניהו. ואתה הרחבת את העניין, אמרת, לא אחד, שלושה. נכון, שלושה מכרים משותפים של אלשיך ונתניהו, אנשים שמכירים את השניים עשרות שנים, גם מכירים את אלשיך, גם נחשבים וקרובים לנתניהו, וכל אלו אמרו לאלשיך בחודש האחרון, תשמע, נתניהו לא מרוצה מההתנהלות שלך, הוא הולך לתקוף אותך בשלב מסוים אישית, בגלל אותם דברים שנתניהו דיבר עליהם. גם הסיפור של המינוי של ליאור חורב, וגם ההדלפות מהחקירות. לא חלילה נתניהו כועס עליך שאתה לא בולם את חקירתו ומקדם את החקירות. חס וחלילה, לא זה נאמר. נאמר, הוא כועס עליך שהשגת את ליאור חורב, שמה? הדלפת את מועדי החקירות? כל הדברים שנתניהו אמר לאחר מכן, ועכשיו באמת, ממש לפני כמה דקות, אנחנו מקבלים התייחסות מטעמו של ראש הממשלה על הדברים האלו, ושם אומרים שכל הטענות שראש הממשלה עצמו שלח אותם. הם לא יכולים לדעת איזה שיחות היו, לא היו, בין מי למי, אבל הטענות שראש הממשלה עצמו שלח איזשהו שליחי, משתמש במקורבים שלו, לא כדי להעביר מסרים למפכ"ל, או כל איזה טענות הזויות, וגם התייחסים לטענות שהושמעו כינויי גנאי סביב המפכ"ל בסביבתו של נתניהו, שמענו את הכינוי בוגד, או את הכינויים כאלה ואחרים, גם זה ולשכת ראש הממשלה מכחישים לחלוטין. הכל צירוף מקרים. לא, צריך להגיד משהו, רגע, אני רוצה איזה שוב. יכול להיות שאנשים עשו את זה על דעת עצמם, כי הם מרגישים קרובים לשני הצדדים, והם מרגישים שהם רוצים להיות חשובים ולהיות מעורבים. הם במקרה שמעו במקום אחד דברים, והעבירו את הדברים למקום שני. הם לא שמעו איזו אינפורמציה שהיא מפתיעה, הם שמעו מה שכולנו רואים בתקשורת, מה שכולנו יודעים, שיש חקירות לראש ממשלה. תכנסים להם לשני דברים, תראו, יש, מצד אחד יש מתאם בין המסרים שהשמיעו לאותם אנשים, למסרים של נתניהו זה כן, אבל מצד שני, באמת, מדברים הרי בסופו של דבר, ברמדים האלה מדברים, חזקת החפות עומדת לו גם בעניין הזה. אבל עם המפכ"ל מדברים הרבה מאוד אנשים, בטח מכרים, בטח אנשים שנמצאים בלב קבלת ההחלטות, שמכירים את האנשים, והרבה פעמים יכול להיות שבאים להתקן אותו גם בדברים שהם שומעים או בשמועות, ולאו דווקא כי מישהו שלח אותם, אלא כי זה השיח. צריך להסביר למה הדבר הזה חשוב לנתניהו, חשוב לנתניהו להכחיש אותו. מכיוון שהיו מקרים בעבר, בין היתר פרשיות שאתה חשפת, שבהם המעורבים לא עומדו לדין, או זוכו בסופו של דבר מהעבירה עצמה, אבל עומדו לדין על שיבוש הליכי משפט שקשורים בסיפור בפרשה שנחקרה. טוב, בוא נגיד ככה, יש אנשים שנכנה אותם דורשי טובת החשוד בפלילים, במקרה הזה נתניהו. דרי. דרי, אריק שרון. קצב. אנחנו זוכרים את קצב. שילכו ימים על המתלוננות. לתפארת מדינת ישראל. אנחנו זוכרים את אהוד אולמרט. אנחנו זוכרים אחרים. ובמקרה, תמיד במקרה, אנשים המקורבים או מזוהים עם אותם אנשים מגיעים לצד השני, במקרה הזה יכול להיות טרנר בימים ההם. תגיד, הם כל כך מזלזלים ברוני אלשיך? שנכנסו אליו ללשכתו, לבית כנסת או איפה שזה לא יהיה, והלכו עליו אימים? על מה? על מפכ"ל המשטרה? הוא יכול לעצור אותם בו במקום על איומים. ואולי דווקא בגלל זה הם לא מרגישים שהם הלכו אימים, אלא העבירו אינפורמציה שנראית להם טבעית. אני לא מעריך שהיו ממנים את אלשיך לתפקיד אם היו מעריכים שהוא איש עם חוט שדרה חזק שלא יתקפל, אבל יש שוב ושוב תקלות. אנחנו ראינו את זה מבקר המדינה, שנתניהו הלך עליו, ימר עליו, ועם הזמן ושמעון המליץ לו. ועם הזמן, גם שפירה, מבקר המדינה, סטה מהדרך, אמר, רגע, יש איזה קו אדום שאי אפשר לחצות אותו אולי בתפקידים. אולי לאנשים יש אינטגריטי, יכול להיות שנתניהו ציפה מהם שהם יהיו מתחשבים יותר. אנחנו אבל זוכרים את מיכה לינדשטראוס, מבקר המדינה, אוקיי, שנחשב לליצן, לאדם לא רציני, הגיע, ופתאום גילו שיש לו חוט שדרה. אוקיי, דיברו על הדלפות, ונתניהו לא אוהב הדלפות, כלומר הוא כנראה לא אוהב הדלפות בכלל, אבל באופן ספציפי בפרשה שלו, יש מקרים שהמשטרה
כן מדליפה חומר באופן יזום, נכון? כן. אני קורא לזה... בימים עברו היו הרבה הדלפות. הדלפות שאני מכנה אותן, הדלפות לתועלת הציבור. זה תמיד טוב, אנחנו מרוצים מהעניין הזה. אני אתן דוגמה, אני אמחיש את הדבר. אני עסקתי בשעתו לפני למעלה מ-10 שנים, בתחקיר על בית חולים במרכז הארץ. בעקבות התחקיר נפתחה חקירת משטרה, התנהלה בשקט, יום בהיר אחד מטלפן אליי קצין בדרגת סגן ניצב, אומר לי, מוטי, בוא, לך בלבד, אני מספר סיפור, יש לנו עד מדינה. יפה, רוץ איתו, הוא אומר, נכון? לך, פרסם. לא אכפת לי שתפרסם. לא ידעתי שכמה ימים לפני כן הלכו לשופט, הוציאו צווי האזנת סתר ל4 חשודים, ישבו עליהם, והעריכו שאם הפרסום של עד המדינה יקרה משהו. אבל זה המקרה שבו... התחילה חגיגה וארבעה, כמובן, הורשעו לימים. זה נקרא טלטול הסיר, נכון? To stir the pot, כשמשהו... זאת משטרה יותר מתוחכמת. כן, אבל זה לא הדלפה של משהו אמיתי. זה מקרה שבו המשטרה משתמשת בתקשורת כדי לעזור לה במאמצי החקירה שלה. זה לא שהיא מדליפה פרטי חקירה מסווגים שאסור לדבר עליהם בתקשורת. מי הם בכלל המדליפים? אנחנו לא יודעים לעיתים. מטלפן על הידה מיטת טלפון ציבורי. הוא אומר לי, אני כך וכך, לא יודע אם הוא כך וכך או לא, מוסר מידע. יכול להיות שזה שוטר ממורמר, יכול להיות שאחד שהודח מהמשטרה ובא חשבון, יכול להיות שאדם טוב שנחשף לדברים, יודע שלא מטפלים, שמטייחים את הפרשה ורוצה למנוע זאת. אני אומר לך, בפרשת דרי, ברגע הכי קריטי של הפרשה, שחריש, היועץ המשפטי לממשלה המנוח, התנדנד, הגיע מי שהגיע לתת טלפון ציבורי, איש ידוע במדינה, לא חשוב השם, הוא חושב שאני לא יודע. מה, לא תדליף לנו? אני זיהיתי את הכל. גרון עמוק. גרון עמוק, ואמר לי, מוטי, אתה ישן. ביום ראשון, אם אתה לא עושה כך וכך וכך, נתן לי את כל הנתונים, תיק דרי אחרי עבודה של שנים, נמרח, נקבר. וכך ניצל עתיק. אני חייב להגיד, הרי לא הגיוני שעיתונאים, גם אם זה בעיתון שאתה מכיר אותו היטב ישראל, היום יצאו כנגד תופעת זה הדבר נורא מה שקרה. מכיוון שאין חומר חיטוי טוב מאור השמש, אנחנו מאמינים בזה, לא? זה הדרך שבו... שקבע שופט ברנדס בשעתו. תודה רבה. מה שקרה, אגב, באמת, אני לא מכיר עיתונאי או עיתונאי שנלחם בהדלפות, ודאי כשכולם יודעים שהם באמת... מושיטות עזרה לעתים קרובות. תודה רבה לשניכם. תודה רבה. ועכשיו לנושא חשוב. מעל 12 מיליון נשים בעולם העלו פוסטים ברשתות החברתיות עם התיוג מיטו. גם אני, פוסטים שנועדו להעלות את המודעות לתופעות ההטרדות המיניות בארץ, הצטרפו לקמפיין פוליטיקאיות. נשות תרבות רבות איתנו, אחת מהן שחקנית לימור גולדשטיין. שלום לך. שלום וברכה. למה זה חשוב, הקמפיין הזה? כי יש בעיה. היא כלל עולמית, חובקת תרבויות, והיא לא נעלמה. וככל בעיה, ההתחלה היא להציף אותה. השאלה אם פרויקט מסוג הזה לדעתך יכול לשנות את המציאות, יכול לשפר את המצב. כי את גם בעבר התלוננת על הסיפור הזה, הרגשת שמה שנחשפת, משהו קרה, משהו בגישה בחוץ השתנה כלפי נשים. שנה וחצי, נכון, לימור? כן, כן, אני מאמינה שכן, יש תזוזה. אנחנו עדיין רחוקים מעולם שלב ונטול אלימות, אבל אני חושבת שהחוקים זזים, החוקים החברתיים זזים. אני חושבת שהדור החדש של הבחורות הצעירות כבר לא יקבלו דברים שבדור הקודם היו לגיטימיים, היום הם לא לגיטימיים. אני חושבת שהיום עצם העובדה שיש אפשרות בכל מקום עבודה, יש כתובת להטרדות מיניות. הנושא הזה נמצא בתודעה בגלל הנשים שהביאו את זה לתודעה. אז אני חושבת שהיום אישה מרגישה שיש לה יותר גב לפנות ולקבל עזרה, מה שלא היה פעם. אני חייב לשאול אותך, לפני שנה וחצי יצאת בחשיפה, באמת... גלויית לב, דיברת על אותו שחקן, קראת לו האלוהים של התיאטרון, סיפרת איך הוא תקף אותך מינית בדירתך, לא אמרת את שמו.
והנה אנחנו רואים שהרי פרשת ויינסטין לא הייתה מגיעה לממדים שהיא הגיעה אלמלא נשים היו יוצאות ובאומץ אומרות, זה הוא. זה האיש שעשה לי, זה כך הוא נראה האיש המגיל הזה, כך הוא מדבר, כך הוא פוגע בנשים. ואת עצרת קצת, לא הלכת עוד צעד אחד. נכון, מסיבה מאוד פרקטית, השחקן המדובר במקרה שלי הוא כבר לא אלוהים, הוא כבר מאוד זקן, אין לו שום יכולת לפגוע, הוא כבר לא עובד. ולא היה לך רצון לנקום? השאלה באמת אם החמלה שלנו כנשים היא לא בעצם פועלת נגדנו. אם אנחנו באמת רוצות למגר את התופעה הזאת, אם מישהו לא בסדר והוא מטריד מינית, אני רוצה שידעו שהוא עושה את זה. תראי, את צודקת בבחירת המילה שלך חמלה. בבחירה שלי היה משהו מהחמלה, זאת אומרת, אני שקלתי ביני לבין עצמי אם אני חושפת אותו, ואמרתי, היום במצבו הזקן והחולני, אני כמעט מרחמת עליו. כן, אם היה חשש אמיתי בעיניי שהוא עשוי, עלול לפגוע בנשים נוספות היום, אז כן, הייתי חושפת אותו. זה לא המקרה. את יודעת, שואלים את זה, ואולי זו שאלה טריוויאלית, למה זה כל כך נפוץ בעולם הזוהר הזה? האם זה נפוץ בעולם הזוהר בגלל שאנשים רוצים לגעת בזוהר, והם מוכנים לספוג הרבה בשביל להגיע לזוהר הזה, כולל את אני חושבת שבכל מערכת שבהם יש גברים שהם המנהלים, הבכירים, או הם מחזיקים את המשאבים העיקריים, או דרכם צריכה לעבור כדי להתקדם, אז שם תראה את התופעות האלה יותר. אני לא חושבת שזה קשור רק לתיאטרון. או לטלוויזיה, או לשואו ביז. מסכימה איתך. אני חושבת שאנחנו בהחלט לא קבוצה יוצאת דופן. אנחנו השחקניות, אני חושבת שאתה תמצא את זה בכל מקום עבודה שיש בו היררכיה גברית, שזה רוב מקומות העבודה. פשוט הקבוצה שלי, קבוצת העובדות שלי, היא חשופה. יש לנו פלטפורמה שאין לקבוצות עבודה אחרות, לא ללבורנטיות ולא לאחיות ולא למזכירות. אנחנו פשוט חשופות, וככאלה אנחנו מדבררות את אלה שאין להם פלטפורמה לדבר על הנושא. זה התפקיד שלנו. עדיין נשים שלא מדברות על זה, שדיברו איתך ואמרו לך כל הכבוד שאת נחשפת, אבל אני לא מוכנה לשלם את המחיר הזה. כן, בהחלט. אחרי שדיברתי על זה בהרחבה בשנה שעברה, פנו אליי הרבה מאוד נשים שהרגישו שאני בעצם דבררתי אותן, שהן התמודדות או התמודדו עם דברים דומים או עם דברים הרבה יותר קשים. ואנחנו רואים, זה לא, אני ממש לא יוצא דופן. אני מקרה סטטיסטי, טריוויאלי לחלוטין לצערי. זה נמצא בכל מקום. אין כמעט אישה שאני מכירה שלא עברה משהו מהסוג הזה לצערי. מה שמפתיע זה כמעט חלק מהזהות הנשית. במנגנון הזה שבאמת אין כמעט אישה שלא עברה את זה, והנשים האלה שלא עברו את זה הן בנות של גברים שעושים את זה, אז באמת אולי זו תופעה שצריכה להיכחד מהעולם. היא תיכחד כשהמין הגברי ייכחד מהעולם. אתם יכולים להישאר, רק להתנהג יפה. כבר לא צריך אותנו, אנחנו יודעים להתרבות כבר. אני מציעה להיות יותר אופטימית ממך. אני מקווה שאצל הבנות שלנו... מה שכן, אני אגיד לך מה האופטימיות, שהילדות שלי ושלך והילד של קרן כן גדלים לעולם בכל זאת אחר, בגלל הנשים האמיצות שבשנים האחרונות יוצאות החוצה. אני מאמינה שכן. תודה רבה. תודה רבה לך. תודה. טכנולוגיה עכשיו, גיא סחרי, השלום. אולי יש פתרון טכנולוגי למיגור התופעות שמתחילה. הוא מתחיל בסמך. לא, חפש לנו את זה לפינה הבאה. פתרון טכנולוגי שמתחיל בסמך. כן, וואו. יש כבר. טוב, נתחיל קודם כל בעניין של רחפנים, אנחנו רואים אותם כל הזמן, מביאים אותם לפינה בערך כל תוכנית. עצרנו בסיפור הזה בפעם האחרונה שהיית כאן, והשתוקקתי לשמוע, מכיוון שזה דבר ש... תקנה לו כבר רחפן מתנה, מה קורה? דרך התוכנית. נהיה לא רק מעצבן, אלא עכשיו גם מסוכן, שמענו. לא רק עכשיו, ראינו הרבה מקרים של רחפנים שבעצם הופכים להיות ממש מטרד בטיחותי. הייתה פגיעה במטוס, לא זוכר, דיברנו עליה אתמול. במטוס, היה המון סכנות באזור של מטוס, זה הגיע לאנשים מאוד חשובים
בגרמניה, זה הגיע לבתי כלא, והפעם אנחנו רוצים להראות איך אפשר להתמודד. יש פתרונות גם ישראלים, אנחנו רוצים להראות את הפתרון הזה של חברת לוקיד מרטין, שלאחרונה הגיע לישראל בכותרות קצת אחרות. כן, זה עם הצוללות. לוקיד מרטין עם ה-F-35. עם ה-F-35. המטוס הזה שאנחנו רואים עכשיו בתמונה הוא מטוס שבעצם מופל לחלוטין על ידי לייזר, תותח לייזר בלתי נראה, לא כיפת ברזל, לא טיל שאף אליו ומתפוצץ, אלא לייזר בלתי נראה שממש מוריד את הרחפן הזה באוויר. הטכנולוגיה הזאת מראה בעצם שיש לנו יכולת לטפל כרגע ברחפנים, אבל גם בדברים אחרים, באמצעות קרן שאנחנו בכלל לא רואים. היא רוצה לשווק את המערכת הזאת כמובן לצבא ארצות הברית, ובהמשך גם למטוסים וטנקים ורכבים אחרים. אז זה בעצם כלי לחימה לכל דבר. במקום שנראה את הטיל, משאיר את את השובל, את הבור. לא, אין סיבה. זה בסרטון הזה שהם פרסמו, ראינו 5 מטוסים נופלים לקרקע, וזה מראה יכולות מדהים. חמאס ראה את הסרטון הזה? אני מקווה, יש להם יוטיוב שם, לא? כן. לא, זה קצת בעייתי. זה קצת בעייתי, אבל צריך לדעת להתמודד גם מה לעשות. מכאן נעבור לאייטם אחר עבור חובבי הצילום, שאוהבים את הפינה הזאת. יש, אנחנו רואים לאחרונה בשוק הסמארטפונים, שמוסיפים עוד מצלמה לחלק המכשיר. שתי עדשות. אבל מה אם אומר לך שיש מכשיר עם 16 עדשות? רוצה אותו מיד לעשות סלפי. ואני שאלה, למה צריך? למה צריך? קודם כל, איכות. אנחנו היום, מי שחובב צילום, סוחב מצלמות DSLR כבדות, עם עדשות נורא גדולות. חברה שנקראת לייט בעצם החליטה שאפשר להביא את אותן יכולות של מצלמה מקצועית למצלמה קטנה כמעט בגודל של סמארטפון שבה יש 16 עדשות. ומה שבעצם קורה בתהליך הצילום, 10 עדשות מצלמות במקביל, מאפשרות חשיפה, כל מי שחובב צילום יודע בדיוק מה הוא רוצה, חשיפה, זום אופטי של 5, מה שאין לנו בדרך כלל בסמארטפונים, והכל באריזה סופר קומפקטית. מה שכן, לא קומפקטי, זה דווקא מחיר שיהיה $2,000 בערך, ואפשר היום כבר תחלק ל-18 עדשות, זה יוצא בכלל. לפי הדשה. לפי הדשה, כן, אולי זה יוצא, אבל כשהכל מגיע ואין לך ברירה, זה יוצא קצת לא זה. טוב, פעם הבאה שאתה בא לדבר על מצלמה כזאת, אתה צריך להביא אותה. צודקת, תארי לא יכול להיות פעם. אנחנו חייבים את זה. מהי השמיכה שאמורה לגרש את החושך? בואו נעבור לשאלה אחרת. מפריע ילד רע. מה הכי מפחיד ילדים? החושך, הם פחדים בחושך, וחברה רוצה לפתור את הבעיה הזאת על ידי שמיכה שזוהרת בחושך. ככה בעצם יש אור, והילדים מרגישים שהם מין סופר הירו קטן. השמיכה הזאת היא של חברת פורספילד, בעצם מה שהיא נותנת זה, אתה מטעין אותה במרכאות באור, בין אם זה באמצעות... אבל זה לא יפריע לילדים להירדם, כי זה, אתה יודע... זאת שאלה אחרת כבר. בדרך כלל יש איזושהי תורת לילה קטנה, נכון. זה עוזר להם לשחק באפליקציה מתחת לשמיכה, כשאת חושבת שהם הלכו לישון. לא, זה בדיוק כשאני אומרת לבן שלי, לילה טוב, אני... מבינה שהוא... את מחפשת את הסמארטפון, רון? כן, אז השמיכה הזאת זכתה להצלחה אדירה בגיוס המונים, ביקשו $25,000, גייסו פי 10 מזה. באמת? אני לא מבינה מה... הרבה אנשים רוצים את זה, לפחות איזשהו גימיק נחמד שאפשר להתאים את זה. אני שואל, למה לגרש את החושך? הוא לא מפריע, הוא ילד טוב. הוא נדליק תאורה, מי? שאלה... כן, כן. מכאן נעבור למשהו אחר, אנחנו כולנו עוברים את התהליך הזה של צחצוח השיניים בבוקר ובערב, ובמצטבר זה עולה לנו ב-100 ימים. כן, וואו. לוקחים את הזמן שזה לוקח? תכפיל בשלושה, על שלושה ילדים. כן. הרבה מאוד זמן. חברה חדשה שרוצה לפתור לנו את הבעיה הזאת, ורוצה בעצם שנצחצח שיניים בצורה מאוד מאוד יעילה, תוך 10 שניות בלבד, נקראת אמברש, המברשת שיניים הזו, זה לא באמת מברשת, זה פשוט מין כמו גשר לשיניים שמניחים, ואחרי 10 שניות בלבד קיבלתם את הצחצוח המושלם. אני הייתי מקיא בשלב הזה, זה הרי... לא, זה נראה לי ממש מגניב, זה כמו המכשירים של ההלבנות שיניים. כן, או של המתאגרפים, הייתי אומר, מניחים את זה על השיניים. כל אחד והקונוטציה. אי אפשר לשים שם איזה אי-רובוט קטן שיעבוד בזמן שאנחנו... סוג של אי-רובוט לשיניים, אפשר לומר. יש שם קפסולות קטנות של משחת שיניים שמניחים, המכשיר רוטט, והשיניים מקבלות פי 8 יותר חשיפה למברשת. הפסקה קצרה ואחריה, גם יורים בנגמש וגם הענף האולימפי החדש, ריקוד על עמוד עם בגדים. יש דבר כזה. בחוזר. התוכנית משודרת בחסות. עקלת הצבא האדום המקורית על שם אלכסנדר מגיעה להופעות בישראל. משהו חדש מתחיל כאן. מיד אחרי חדשות הערב, המרדף, פרקים חדשים. צ'ייסר מוכן? מוכן. עם הצ'ייסר שאי אפשר להפיל. ואחר כך... ערבים! מדינת הגמדים. תוכנית חדשה עם כל האנשים שמסובבים את העולם. אני לא מתייחס לרעשי הרקע. אני ממשיך בעבודה למענכם. חמישי החדש, כבר כאן. תודה.
את מי הרמב״ם ניסה לשכנע? אותי או את עצמו? There was this reaction that these books are pure and that they are dangerous. הישיבות המרוממות והנכבדות, הן צריכות להחזיק את עצמם. פתאום מצאתם לכם את הרמב״ם? אוקיי. הוא היה ערבי לכל דבר, הרמב״ם. זה לא הופך אותו ליהודי פחות טוב. מי הולך לנצח בקרב על נשמת היהדות? כל אחד מסתכל ברמב״ם, רואה את הבאה של עצמו. הנשר הגדול. סדרה בשלושה חלקים, מוצאי שבת, אחרי רואים עולם. טיול אחרי צבא עם פבלו רוזנברג וגל תורן, ראשון אחרי חדשות הערב. תודה שחזרתם. אנחנו מדברים עכשיו על הפרה החולבת שנקראת נמל התעופה בן גוריון, עמוסה בכסף ממיסי הנוסעים שהיא אוגרת. מיליארדים יש לה בה... הדיוטי פרי. מה? גם. הדיוטי פרי, נכון. ועכשיו יש כאלה שחושקים בכסף הזה, נכון? תומר מאמי, כתבנו שלום, הרשויות המקומיות שמקיפות את נתב"ג, רוצים את זה? בעצם יש לך שלוש ערים שמקיפות את נתב"ג. וסובלות מהרעש של המטוסים. בוא נמנה אותם. אור יהודה. אור יהודה. יהוד. ויהוד. יש לך גם עוד כמה מועצות אזוריות, אבל אלה השלוש ערים שמקיפות את נתב"ג וסובלות מאוד מאוד מאוד. בעצם באים ואומרים, אנחנו הרי בגלל שנתב"ג לידינו, אנחנו לא יכולים לא לבנות לגובה. התושבים, מותר להם רק עד שבע קומות. איך חנדלן יותר נמוך? אנשים לא אוהבים להתעורר בארבע עוד נמוך. הרעשים הם בלתי אפשריים. ואומרים, אתם מסיימים רשות שדות התעופה בערך בפלוס של משהו כמו מיליארד וחצי לשנה. רווחים. ואנחנו לא מדברים על אגרות טיסה, כמו שאמרתם, אלא על נכסים. על נכסים, על החנייה, על הדיוטי פרי, על ההכנסות האלה. תנו לנו קצת. איפה הם היו עד עכשיו? זה יותר מפתיע אותי מזה שרשות שדות התעופה לא משלמת ארנונה. איפה הם היו עד עכשיו? זה לא שלא זאת איזו עירייה עשירה שהיא לא הייתה צריכה לחשוב באופן יצירתי מאיפה להביא את הכסף. מה שחדש כאן בעצם זה שהם התאחדו. אנחנו נוכל עכשיו לשמוע שתי ראשי ערים של לוד ושל אור יהודה מדברים ביחד. הם הבינו שהם צריכים להיות ביחד. מספיק להיות פראיירים, בוא נשמע. כמה נסעו השנה בקיץ? 18 מיליון. 18 מיליון שנסעו וטסו מעל אור יהודה, לוד ויהוד, נהנו מהיציאה והכניסה. התושבים שלנו הם אלה שסבלו. יש תחושה, ובצדק, שדה התעופה הבינלאומי, הוא הבן המועדף של מדינת ישראל. הוא האתרוג. הוא גם הבן העשיר, שכשנגיד בצוק איתן, חסר כסף, אז יודעים לשלם כשצריך, זה בסדר גמור. איננו אינה צרה. אנחנו רואים, מבקשים להתחלק בהכנסות, ואנחנו מבינים שגם אחרי חלוקת ההכנסות, זה תהיה לא יותר מאשר מכה קלה בכנף, תרתי משמע, ולא יותר מכך. יפה, מכה קלה בכנף. תומר, מה מההמשך הכתבה הזאת? היום במוסף הכתבה הכלכלי? הכתבה תהיה במוסף הכלכלי, היום במהדורה. תודה רבה. תודה לכם. תודה. וכעת ליורים בנגמש. טיפול לילה, והנה חוזר לחושר מבצעי הנגמש של ערב ערב עם לוחמי הנגמש. ז'וז'ו אבוטבול ודוד חכם בדופן ימין, אש אש. אמילי מואטי ויהודה נריאל על דופן שמאל. לפני הכל. לפני הכל, החלק שבו אתם בטוח לא נכנסים אחד לשני בדברים. מה ומי עצבן אתכם היום? נתחיל איתך, ז'וז'ו. למה צריך לעצבן? מה שימח אותי? החלטה של ההתאחדות לכדורגל להעניק פרס מפעל חיים לאנקלה שחר, הבעלים של מכבי חיפה, אחד האנשים שהשקיעו מכספם מאות מיליונים, אבל לא רק הכסף פה מדובר. הדרך, התרבות, שהוא ניהל את מכבי חיפה, גאווה למדינה, גאווה לספורט,
וכל הכבוד. מה זה הדיבור הזה, מה שימח אותך? מה עצבן אותך היום, דוד חכם? מה שעצבן אותי היום זה הסיקור של רוב אמצעי התקשורת על הפגנות הפלג הירושלמי הקיצוני בירושלים. הפגנות החרדים, כמובן. עדיין משתמשים, הנה, בדיוק, עדיין משתמשים בהפגנות החרדים, כאשר לכולם ברור שמדובר במיעוט קיצוני, מיעוט אבל. אל תקראו לנו חרדים. ממש לא. שום דבר לא עצבן אותי עד כה. האמת שנורא התבאסתי. יש ימים כאלה. נורא התבאסתי שזהבה גלאון התפטרה מהכנסת, ומהדרך שבה זה נעשה. אני לא יודעת, אולי זו הדרך שבה עושים דברים כאלה, אבל מה עם איזה מסיבת עיתונאים, מסיבת פרידה בשמאל? אני די מבואסת מזה. השליחו את הבא שלא יהיו אנשים. למי מסיבה? למי מסיבה? מסיבה עושים לאנשים. למי בדיוק התעשה מסיבה? אני אגיד לך, אנחנו אולי קטנים. יש, עוד איזה. אנחנו אולי קטנים, אבל אולטרה איכותיים. אנחנו לא נעלם כל כך מהר, חביבי. כן, יודע. אני יודע, אני מאס, מעייף אותי. הגברת ניקול ריידמן יורדת ל... נכון, גם זה הצבן אותי, אבל זה כל כך... זורקת כסף, זה עלוב, זה מעליב, זה... אתם יודעים מה? היא רוצה לעשות מצוות יופי. בסתר, נותנים. את לא צריכה להסתובב שם עם שטרות ו... לתת לנכים, זה כל הסיפור התקשורתי פה הוא, די, זה היה צריך להיגמר במאושרות. גמרנו, שתחיה את חיה בשקט. נכון, זה די מצטער. אני תוספת למשהו שהסבר? לא, כאילו בכל העולם מגיעים מדענים ואנשים חשובים לבית ראש הממשלה, ורק אצלנו, טוב, לא חשוב. שיגלמין וניקול, כן. חברים וחברות, אנחנו עוד מעט נראה כמו שצריך כאן בנגמש, אבל כעת חדשות עם דניאל אופיר. דניאל. שלום דובי וקרן, הנה העדכון. בסביבתו של ראש הממשלה דוחים את הטענות כי נתניהו השתמש במקורביו כדי להעביר מסרים למפכ"ל, וכי בסביבתו כינו אותו בוגד. הם מכנים אותן עזויות. מי שטוען את הדברים מנסה להסיט את תשומת הלב מהביקורת המוצדקת של ראש הממשלה נתניהו נגד מכת ההדלפות הבלתי חוקיות שהחלו עם מינויו הבעייתי של היועץ הפוליטי ליאור חורב לתפקיד יועץ למשטרה. כך מקורבי נתניהו. כתבנו לענייני משטרה רועי ינובסקי פרסם היום כי לפחות שלושה מכרים של אלשיך המקורבים לראש הממשלה הזהירו אותו שנתניהו לא מרוצה מהתנהלותו של המפכ"ל וצפוי לתקוף אותו אישית. הושגה השליטה על שתי הדלקות שהשתוללו בפתח תקווה בשכונת אם המושבות, שם פונו גני ילדים, ובאזור התעשייה סגולה. כתבתנו מורן שכניק מוסרת כי 11 צוותי כיבוי ומטוסי כיבוי פעלו שם, מסיבות הדלקות נחקרות וכן גם הקשר ביניהן. שגרירת ארצות הברית באום, ניקי היילי, אומרת כי ההתנחלויות אינן מועילות. היילי אמרה את הדברים בפתח דיון במועצת הביטחון על המצב במזרח התיכון, ובנאומה תקפה את איראן. כל איום על השלום במזרח התיכון קשור להתנהגות האיראנית. קודם לכן ציינה, תמיד אמרנו שההתנחלויות אינן מועילות. שגריר ישראל באום, דני דנון, ברח בדיון על הסנקציות החדשות שארצות הברית נוקטת נגד משמרות המהפכה. I would like to especially welcome the new sanctions introduced by the US Treasury Department on the Iranian Revolutionary Guard or supporting the Assad regime in Syria, the IRGC spreads terror and violence in our region and throughout the world. שר הביטחון אביגדור ליברמן הגיב לדבריו של מפקד צבא איראן בעת ביקורו בסוריה. האיום של הרמטכ"ל האיראני מוכיח את מה שטענו לאורך כל הדרך, אמר ליברמן. איראן מנסה להתבסס בסוריה ולאיים על ישראל משם. יש לנו את כל הכלים להתמודד עם האתגר הזה. מפקד צבא איראן, הגנרל מוהמד בקרי, אמר היום כי אין זה מתקבל על הדעת שישראל תתקוף בסוריה בכל עת שתרצה בכך. בקרי אמר את הדברים בדמשק, בביקור ראשון של בכיר בצבא איראן בסוריה, לאחר 6 שנים. הוא נפגש עם הרמטכ"ל הסורי, ואמר כי הפגישה נועדה לחזק את שיתוף הפעולה בין שני הצבאות. אזרח ישראלי נעצר אמש במעבר הגבול בטאבה ובתיקו שני כליי M16. היום הוא שוחרר ממעצרו. כתבתנו יערה שפירה מציינת כי זה המקרה השלישי בחודש האחרון שבו נעצר ישראלי לאחר שנמצאו בתיקו כליים מתקופת השירות הצבאי. עד כאן העדכון שלנו, אנחנו נחזור בשבע עם מבזק נוסף. עכשיו חוזרים לערב ערב עם יורים בנגמש. להתראות. תודה לדניאל אופיר, וכעת לאירועים בנגמש. יורים בנגמש, המקום שבו אנחנו נהנים לראות אש ידידותית זה בזו, בצוות הנגמש כאמור, יהודה נוריאל, אמילי מואטי משמאל, ז'וז'ו אבוטבול, דוד חכם מימין, אנחנו מתחילים. אנחנו באמת מתחילים במתקפה ההיסטרית כמעט שהייתה על מרב מיכאלי ביממה האחרונה. איך היא העזה לכפור בקונספט של המשפחה הגרעינית? בואו נראה את זה. With your permission, Virginia,
This is not funny. The core family, as we know it, unfortunately, is the less safe, the least safe place for children, not in Australia, in the Western world, and in more traditional societies, even more so. I believe that instead of marriage, the state should offer two kinds of default agreements. One is custody over children. A child can have more than two parents. They don't have necessarily to be his biological parents or her biological parents. The person who takes responsibility for the child, and someone must take responsibility for the child, needs to be obligated for certain criteria that the state should actually decide on. חברים יקרים, השאלה שלנו, האם המתקפה נגד מרב מיכאלי מוצדקת? ובואו ננסה לעשות את זה שקט כמו שם באוסטרליה, מה אתם אומרים? שקט אבל עם רעש, אם אפשר. שקט. קודם כל, אני לא מצליח להבין איך אדם שאין לו רשיון נהיגה רוצה לפתוח בית ספר לנהיגה. היא באה ומדברת על ילדים לגיטימיים, מותר להכל. להיות אישי כבר על המשפט הראשון. זה לא אישי, רק שתבין. אתה נכנס לרחם, זו אבל איך אתה רוצה להתייחס אליה, באמת? לא נכנס לה לרחם, אבל לפחות דבר על דברים שאת מבינה בהם, שהתנסית בהם. את לא יכולה לבוא כשאין לך שום הבנה במה זה לחבק ילד, לאהוב ילד, לתת לילד ולדבר על משפחה גרעינית. נו, באמת, זה רציני. נראה לי קצת בעייתי להיכנס לעניינים האישיים שלה. אמילי, אין לה שתיים. אני... היא נכנסת לאישיים שלי, כן, אני לא יכול לשאלה. היא אמרה את דעתה. אני מבינה שחושבים שקשה להם עם זה, אבל היא אמרה את דעתה. גם אני רק דעתי. לי אישית יש שתי בנות וההורות היא חלק מאוד משמעותי בחיים שלי, אז אני פחות מסכימה, אבל... זו עדיין זכותה להגיד את הדברים האלה, בואו, ההתנפלות הזאת והחגיגה הזאת והירידה לפרטים אישיים, פשוט בושה וחרפה. את יודעת מתי פעם החברה שנכנסו? מה תעשו? מה עוד תעשו? עכשיו אני רוצה להבין. אמילי, מה עוד תעשו? הנה, שימי לב, הפכת את הרחם לימין ושמאל, שימו לב לאן אתם מובילים. אתם מובילים את זה להקצנה וזה מה שהיא מתקבלת. זוזו, אצלכם בסיעה, אצלכם בסיעה. יושב בחור שהזמין חשפניות לחברים שלו, יושב מטריד מיני שכולם יודעים ומפחדים להתלונן נגדו, ומרב מיכאלי היא הבעיה שלכם? אני לא בעיה, אני המשפט, עוד פעם. בוא, קח מוזניים זה. יהודה ודוד חיכו בנימוס. לא, מצבנו כנראה מצוין, או נורא משעמם, אם הולכים לתוכנית נידחת באוסטרליה, והדברים של מרב מיכאלי, כן, אני מת על מרב, חמודה והכל. לא, סחטן על מי שירית את זה, זה יפה מאוד. כן, ומה שהיא אומרת, עכשיו... זה מה שהם עושים האנשים. לגוף העניין, אם אפשר להגיד משהו פה לגוף העניין, היא ניסתה להצביע, ברור שכל העניין של התערבות המדינה בלמנות אפוטרופוס לכל ילד, היא הלכה מאוד רחוק, לא, אפילו לא צריך להתעכב על זה. רגע, השמצה למשפחה, מה זה הגרעינית? היהודית. לא רוצה משפחה, לא מאמינה במבנה הזה, מה קרה? לעשות איזה אידיאולוגיה. אבל יאי, להגיד שזה המקום הכי מסוכן לגדל בו ילדים. יש לך שרה שאמרה שבני אדם עם סרטן, היא הבעיה, בחייאת. מדובר בעובדות שאחד מכל שישה ילדים מנהים איתו. אחת מכל שש בנות היא קורבן לאלימות מינית בתוך התא המשפחתי. זו עובדה. וכשכל הילדים האלה יהיו בפארק, אז הם יהיו בטוחים? מה זה משנה עכשיו? אבל לה יתר המסקנות להם. טוב, תן לדוד לדבר עכשיו. אני אגיד דברים שיהיה לכם, אולי תופתעו לשמוע. קשה לי להשתתף במתקפה הזו על מרב מיכאלי. מרב היא אדם חכם. אני מאמין שהיא עוד תבהיר את הדברים שהיא אמרה, שהיא לא התכוונה לכולם, אבל יש מקומות שיש בהם את הסכנה. אבל מה זה תבהיר? מה, היא עומדת פה עם משפט? אין תחליף לאבא ואמא, אין תחליף לתא המשפחתי, אין תחליף... אז אתה רוצה להיות טוב עם כל העולם. תוקף אותה ואין תחליף ומסכים איתה ויש... קשה להשתתף במתקפה הזו, כי היא לא... אני רוצה לחדד את השאלה. עצם זה... שיוגש נגדה כתב אישום ציבורי על דברים שהיא אמרה, לא עשתה שום דבר רע. עצם זה שמישהו ישר וחיפש... היא נגעה בקודש הקודשים. מה שהיא עשתה פה, היא נגעה במקום מאוד רגיש, וגם בחברה השמרנית הישראלית, שזה הורים ביולוגיים. נגעה באוסטרליה, היא לא באה לירוק לציבור. בואו לא נשכח, זו מדינה שעד היום לא מוכנה להכיר בנישואים אזרחיים. בנישואי להט"ב, כמובן, מבחינתם שני גברים לא יכולים להביא ילד לעולם. אתה לוקח כבר למקום אחר. אבל היא נוגעת במקום הזה, שהיא מדברת על ההשפעה. צריך להכיר שיש עוד צורות של משפחות היום בעידן המודרני. למה צריך להגיד את זה מול המשפחה הגרעינית? חצי מדינה לא מוכנה לקבל את זה. מבחינתנו יש משפחה אחת, זו משפחה יהודית, וזה אבא ואמא. היא נגעה בבסיס של היהדות. זה אבא ואמא, זה מה שאנחנו מכירים בכל פעם, גם בגיל 30 וגם
גם בגיל 40, כשאנחנו עוטפים איזה מכה או מצרץ, או גיל 40. זה כבר, נתנו לנו עוד דקה לקרב הזה. השאלה הנוספת שלנו, האם עמדת ממשלת ישראל היא עמדת תקיפה הגיונית ומתבקשת, או עוד ניסיון לחמוק מלהגיע לשולחן המשא ומתן? צריך להזכיר, בהחלטת הקבינט, שלא לקיים משא ומתן עם הרשות הפלסטינית, כל עוד חמאס הוא חלק. אם תקחו את הצילומים שלי של יום ראשון, דובי, התייחסתי לזה, שלא ייתכן שאתה עושה שלום עם מחתרת שהיא נגדך. לא יכול להיות אתה עושה עם ארגון טרור שבצד לא באים חיים מוקדמים. אני עושה שלום עם מי שבעדך, אני לא צריך להבין. אנחנו מנהלים יחסים עם הרשות הפלסטינאית. עובדים, מעברים, כספים והכל. אתה מכניס לי מהדלת האחורית חבורה של רוצחים, מחבלים. תגידו, מישהו שפוי פה? או שגם זה מותר לכם במסגרת המדיניות שלכם? חיים מוקדמים. אנחנו צריכים לדבר עם מי שמוכן לדבר, אנחנו גם, אני הזכרתי את זה גם, מבחינתנו זה יכול להיות דבר גדול מאוד חיובי שחמאס ופתח בניצוח דונלד טראמפ, יש ביניהם סוף סוף איזשהו איחוד, יהיה בעל בית אחד אולי, אבל ממשלת ישראל לא רוצה להגיע להסכם. והיא הממשלה הריבונית והנבחרת והקובעת, אם לא אוהב את זה ואם לא נוהג. היא המחליטה. חבל מאוד שהיא, אבל לא עושה שום מהלך. זה מה הציבור. האינתיפאדה השלישית תתפוצץ לכולנו בפנים. האינתיפאדה השלישית. מה לעשות? היא החמישית והשביעית. בינתיים הציבור. הייתה הערה שלא כולם מבינים אותנו. אמי, בבקשה. ממשלת ישראל כבר קיימה מגעים עם החמאס. נכון. תחת בנימין נתניהו. והמגעים האלה צלחו בסופו של דבר. אנחנו, אני מבינה שאנחנו תכף ניגע בזה. עכשיו, כשאומרים, בכל ויכוח אני מוצאת עצמי, מדברת על אפשרות של הסדר מדיני, אז אומרים לי, ומה תעשי עם החמאס? אז רגע, אז עכשיו שהחמאס חבר לפתח, אז מה? אני לא מבינה. השאלה היא למה אנחנו צריכים להיות יותר צדיקים מהאפיפיור? הקהילה הבינלאומית לא מכירה בחמאס. הקוורטט לא מכיר, עד שהחמאס לא יתועק ונשקו, ויכיר במדינת ישראל. כי אנחנו תקועים בסכסוך הזה. כי אנחנו החזקים. מאוד מאוד פשוט. הפתח עבר לחמאס כשהחמאס לא מתפרק מהנשק שלו, שזה הדבר החמור ביותר. מזל, לא? תאר לך, אין מתפרק מהנשק. הוא חייב להתפרק מנשקו. אין שום סיכוי שכל ממשלה באשר היא תנהל מסע ומתן. אבל ניהלו את המסע ומתן. קודם כל אני רוצה להזכיר עוד משהו, שמדובר כאן בפיוס. אני יודע כמה בחודשים האחרונים שהגישו את השם ביבי עוד הרבה שנים, ותקשיבי טוב, מנהלים מסע ומתן. אז אסביר, כי אומרת אותו ביבי, אז אני מזכיר לה שאותו ביבי שהיה לה הרבה זמן בגרון, מה נכון? גם עם חמאס היה מתפרק מהנשק, מוסר אותו לרשות. אתה יכול להבחין בין חמאס לומד את כל המילים. אתה היית יושב למה לא? כל אויב שמתפרק מנשקו ומכיר בזכות הקיום שלי, הוא ראוי, זה הכל, מה מסובך? נראה לכם שאכפת לכם המקום הזה יותר מלדוב? מה אתם מתחים פה את השאלות המוזרות האלה? ברור שאכפת לכולנו מהמדינה שלנו, אבל לא יכול להיות, אמרה את זה קרן מקודם. רגע, אכפת לנו מהשעון שעכשיו... רגע, המפכ"ל לקח יחצן עכשיו את מנתק מלדובי? זה היה נהדר, הקרב הזה, נהדר. הפסקה קצרה, אירועים ברנגמש מסתער על ניקול ריידמן, לא פיזית. האם חלוקת הסטפות של 200 שקל היא הדרך הנכונה לפתרון משבר הנכים? מה אמילי אמרה לעניין אנחנו זוכרים? יהודה אמר, סליחה. מיד חוזרים. התוכנית משודרת בחסות. מקררים זה עלם, וגם טלוויזיות, ומכונת כביסה, ובקיצור, מכשירי חשמל זה עלם. עקלת הצבא האדום המקורית על שם אלכסנדר מגיעה להופעות בישראל. זה סמארט מוביליטי. אהה. קדם אחי. טוב. נראה לי שאתה מסתדר בלעדיי. מה זה? זה סמארט מוביליטי. תתקדם, אחי. התוכנית הלאומית לתחליפי דלקים ולתחבורה חכמה במשרד ראש הממשלה. מקדמים היום את פתרונות התחבורה של המחר. הרב בכלל לא ביקר במשחטה הזאת. גם אדום אפל על הריפה. אין על הרעים, אין השפיע ושום דבר. פעם בשבוע היה עובר פה השפיע, אולי נכנס לחמיד אפילו לבדוק את הדברים. עצם הקיום של התעודה אין לו שום ערבון לעובדה שאתה קשר או לא. שטח הפקר, חותמת, לא קשר. מיד אחרי חדשות הערב.
הלילה במועדון תרבות, שיחה עם נועה מימן על ההטרדות שחוותה בהוליווד, והתגובות, גם השליליות בצורה מפתיעה, לקמפיין גם אני. אורי מיסגב הסביר לנו למה ניקול ריידמן בכלל לא אשמה. אני חושבת שהיא אשמה. הסוד של ספילברג, וזה הכל, מועדון תרבות, הלילה ב-11. מחר. משהו חדש מתחיל כאן. מיד אחרי חדשות הערב, המרדף, פרקים חדשים. צ'ייסר מוכן? מוכן. עם הצ'ייסר שאי אפשר להפיל. ואחר כך, מדינת הגמדים. תוכנית חדשה עם כל האנשים שמסובבים את העולם. אני לא מתייחס לרעשי הרקע. אני ממשיך בעבודה למענכם. חמישי החדש, כבר כאן. שנים בדיוק זה קרה, 18 באוקטובר 2011, השתחרר גלעד שליט אחרי 4 שנים בשבי החמאס. כולנו מכינו דמעה ושחררנו מעל 1,000 מחבלים. אנחנו 7 דקות בנחיתה, מחזירים את גלעד הביתה. שלום, שובך לשלום, כולנו מתרגשים לקבל את גלעד חזרה הביתה. טוב, בכינו. כן, בכינו. אבל המשכנו לבכות אחר כך, מכיוון שחלק מהמחבלים האלה חזרו למעשה רצח, והשאלה, האם נכון היה בדיעבד רטרוספקטיבית לשחרר את גלעד שליט, מועד 1,000 מחבלים? ובנימין נתניהו הוא זה שהובל לעסקה. פשע נגד אזרחי מדינת ישראל. אסור היה לשחרר לא 1,100 ולא 1,000. איך אתה אומר דבר כזה? אתה שואל אותי על סיפור, מי שחרר נדון גם עליו. מה זה שייך? אם ביבי שחרר, אז אני חייב להסכים כל דבר? כך חשבתי. מה שקרה בשחרור של המחבלים, נרצחו לנו עשרות ישראלים. אני לא יודע אם עשרות, אבל נרצחו. עשרות, 37. תדייקו, תחצו ותראו. 37 ישראלים נרצחו מאותם משוחררים. הוקמו תשתיות טרור, ואני שואל על מה? חייל מול חייל. אתם רוצים, כן, לא רוצים, החייל לא יקרה כלום. הוא מתגייס לצבא, הוא צריך להבין שחלק מזה, החיים שלו בסכנה. לא לסכן את אזרחי מדינת ישראל, עם כל הכבוד. אני יכולה לקבל פטור מהתשובה? ממש לא. יש לי החייל ואני לא רוצה לפתוח. ככה. מפחיד. אני לא יודעת מה אנחנו היינו עושים. חייל צהל, אני מאוד שמח על ההחלטה הזו. על המהלך הזה. חייל צהל שיוצא לקרב, שהולך לצהל, יודע שצהל יעשה הכל, המדינה תעשה הכל, המדינה תעשה הכל כדי להשיב אותו. וזו המשמעות, והיא כואבת מאוד. האם כבר? היא כואבת מאוד מאוד מה שקרה, אבל חייבים, זה דבר שהוא יערב ומה יעבור. האם כבר במעשה הטרור הראשון של אחד משוחררי עסקת שליט? ידענו שיהיו, לא צריך להיות נאיבי. העסקה הזאת כבר לא הייתה הגיונית. אם היא הגיונית יותר או פחות, אני מניח, יש אנשי מקצוע, ביבי נתניהו ואנשיו, אני סומכת ידיי על ההחלטה שלהם. אבל חיילי צה"ל לא ילכו לצה"ל, הם ידעו שמזכירים אותם. אין קשר לחיילי צה"ל, אין קשר לאמון של החיילים במדינה. חוץ מזה, זה עיקרון גדול, כל המציל נפש אחת מישראל, כאילו הייתי מעדיף שימותו לי 300 חיילים ולהחזיר פשוע בשדה מערכה, ולא להחזיר שבוי. עם כל הכבוד, שיום אחד יכתבו את הסיפור, איך הוא נכון שבוי. להזכיר לך כמה זמן אנחנו מציינים למחאה החברתית שם בשדרות רוטשילד, או לא צריך להזכיר את העניין הזה? תשמע, מכרו עליהם, עשו כסף, מכרו סנדוויצ'ים, אולי אנשים התעשרו, נהיו חברי כנסת. בוא נחזור לדיון עצמו. יש את אברהם מגיסטו, מגיסטו שנמצא בשבי החמאס, יש גם את גופות החיילים. עם תג המחיר הזה, והמחיר שמדינת ישראל שילמה, והרוגים, יש סיכוי להחזיר אותם? אני חושב, קודם כל אני מצטרף לכל מילה שאמר כאן ג'וז'ו בעניין של עסקת גלעד שליט, אבל אני חושב שמה שיותר חמור זה שמדינת ישראל שש שנים אחרי לא למדה, לא הפיקה את הלקחים הדרושים. כשאנחנו רואים שמתנהלים ומנהלים מסע ומתן על מי שהזכרת עכשיו, על השבועים, על הנהדרים, על גופות החיילים, זה מתנהל אותו דבר, באותו סיפור, אמנם פחות, בסדר גודל כן, קצת יותר נמוך. כן, אבל אין לובי חברתי. אבל אין עדיין... אין לובי שהיה גם גלעד שליט היה בשביל החמאס. אפשר, אם אפשר לחזור בבקשה לא לדיון מקודם... נכון, כי מי שמקורא בתקשורת, הוא זה שולט בסדר היום. אם אפשר לחזור לדיון של פתח חמאס... זה אומר שעכשיו גם פתח אחראים על הגופות של החיילים שלנו. לא, אני פתאום אומרת לעצמי, רגע. זה לא באמת. בואו נשלים את המשפט. זה לא באמת. פתח לא באמת יכולים להחזיר לך גופות החיילים. לא, עד עכשיו אמרו, זה חמאס, אין מה לעשות. זה לא באמת. אם זה היה ככה,
מעדיף צבא כזה לא מוסרי, ולא צבא שמחסל את החיילים שלו בנועל חניבל, שזה ממש לרצוח את חיילי צה"ל. זה הצד הערכי של צה"ל שאנחנו מדברים עליו. אני לא יודע באיזה בית ספר למדת, או באיזה חטיבה שירת, דבר אחד אני יכול להגיד לך, אתה יכול להיות גאה בצה"ל שלך. הפגנות. גם בגלל זה. הפגנות עליך ישראל, בימה האחרונה הפגינו גם הנכים, גם החרדים, בהפגנות החרדים עשרות עצורים, בהפגנות הנכים עצורים מעטים, אם היו כלל. היה אחד או שניים. שאלתנו... להסתלג מפה! שאלתנו, האם צודקת המשטרה שנותנת פטור לנכים, אזיקונים לחרדים? מה אתם אומרים? הפגנה זו הפגנה. היא יולדת שצריכה ללדת ותקועה באיזשהו פקק בגלל הפגנה. זה אותה יולדת, ולכן המשטרה צריכה לשחרר את ההפגנות הללו. אותו דבר, כמו עם הנכים... השאלה אם המשטרה עושה דין אחד לנכים, ודין אחד לחרדים, אם נפלה לרעת החרדים? אין ספק, קודם כל שיהיה ברור, אנחנו נגד ההפגנות, רוב הציבור החרדי נגד ההפגנות הללו חד משמעית. אבל עדיין, כשיש 56 עצורים אמש, כשממול יש הפגנות של הנכים ושם אין עצור אחד, כן, מוכיח לך שיש כאן אפליה. או שבגלל התנאים הפיזיים שהנכים שרויים בהם, המשטרה נוהגת בהם יותר בעדינות מאשר באלה שהם לא מוגבלים. אפשר לנהוג בעדינות ולפנות אותם. מאשר כאלה שהם לא מוגבלים. לכל אחד להפגין, אלא מה צריך להגביל. לא ייתכן, ועם כל הכבוד לנכים, ועם כל הכבוד לחרדים, שהנוחות שלו תבוא על חשבון הנוחות שלי. אני ממהל להגיע לבית חולים, אני רוצה להגיע. הם, מותר להם לחסום כביש, תגבילו אותם 5 דקות. אין לי בעיה, לגיטימי. או אתם רוצים להפגין יום ולילה? זה לא שהחיים שלהם דבש בכל יום אחר. מה זה שייך? אתה יודע כמה אנשים מהחיים שלהם לא דבש? מה לעשות? אתה יודע שכל האנשים שגרים בפריפריה, לא כל, רובם, מסתכלים משכורת שכר מינימום, מה החיים שלהם? דבש? מה לעשות? היית מתחלף איתם לרגע עם הנכים? אני קודם כל בא מבית שיש בו נכים, ואני חי בתוך נכים, אז לבוא להשתמש במילה נכים היא כוללנית מדי. בנכים יש הגדרות, קטגוריות, אלה שאתה רואה אותם, אף אחד מהם לא מקבל 2,300 שקל. אלה מתחילים מ-12,000 ו-15,000 שקל. אז מספיק עם המניפולציות האלה, די. כי זה האמת, מה לעשות? כואבת האמת, נכון? שברית המראה, אוקיי, לא תראי כלום. אתה נורא כועס היום. לא כועס, אבל... תקשיבו טוב, אני מזדהה עם הנכים, יש לי נכים בבית, יש לי אחים נכים, חלק מהמשפחה ש... אבל יש גבול, יש גבול, די. בכל האייטם הזה, אף אחד מאיתנו לא מעלה בכלל להגיד משהו, כולנו הפנמנו את זה שמשטרת ישראל מטפלת בצורה שונה באוכלוסיות שונות. אנחנו יודעים איך הם התייחסו לאתיופים. הנה, עכשיו ייכנסו הבדואים והערבים. רגע, זה לא נכון. הכל נכון, זה לא הנושא. אבל התרגלנו... שנייה, זו זו. שזה יהיה הנושא, תשאי לך משהו, פעם הבאה. תן להשלים משפט. אולי תיתנו לשוזו תוכנית שלמה לבד. אני לא תוכנית. אנחנו התרגלנו לזה, אפילו לא דנים בשאלה למה משטרת ישראל מטפלת בצורה שונה. בחרדים מכים יותר, ובאלה פחות. זה הנושא. והאתיופים יותר. התרגלנו לאפליה מובנית ממסדית במדינה הזו, אנחנו אפילו לא מתרגשים מזה. או שמשטרת ישראל מראש לא יודעת איך לטפל בעניין הזה. אי אפשר לצאת טוב מלטפל בנכי על כיסא גלגלים. זה לא מסתכל טוב. יש כאן אפליה. גם במידה מסוימת, אתמול ראינו 56 עצורים מהציבור החרדי, בגלל שהמפלגות החרדיות, ש"ס ויהדות התורה, גם לא מגבות את אותו ציבור. הם לא מגבים את הגב. מה זה? ראינו 56 עצורים. רק בקצרה, מה דעתך על האהדה והאהבה שעטפו את חיילת הקונג פו הזאת ששם... חמור מאוד. חמור מאוד. זה לא מחזה שהיית רוצה לראות, לא מצידה ולא מצד... בוודאי שלא, זו שאלה מיותרת. מהשיעור הקודם היה לשמור נגיעה, רק שתבינו איך זה מתחבר. אוקיי, אני רוצה להמשיך לנושא הבא, אם אפשר לכוון את השעונים, שעונים. צבא הגנה לישראל חוגג גם הוא 70 שנה, לא רק המדינה. הנה תראו לקראת החגיגה, הנה האימג'ים, פרסם 3 סמלים אפשריים כדי לציין את האירוע. האזרחים יכולים לבחור את הסמל הזה או את הסמל הזה, הניצחון של כולנו זו הסיסמה. ואנחנו, אוקיי, בסדר, לגיטימי. אנחנו רוצים לשאול אתכם לא מה מהם נראה לכם, אלא מה הייתם בוחרים כסמל של המדינה ל-70 שנה. איזה שיח של לבבות, איזה... את האייקון של מובילאי, כל כובתם, ומה... תגידו, אנשים... את ביבי, אני יודע. אנשים מתפללים להחזיק סמלים של המדינה שלהם.
למישהו משעמם, כל כמה שנים רוצה להחליף סמלים, תגידו, מישהו השתגע פה? מה הסבל של המדינה הזו? זה נושא שראוי לדיון, זה נושא שמישהו חשב עליו. הוא צריך פסיכיאטר מי שחשב עליו. לחזור למנורה, המנורה זה הכי טוב. מה שיש לך, תשמור עליו, תחבק אותו, צחצח אותו, תהיה גאה בו. מנורה. סמל של מדינה, זה חלק ממדינה, מה אתה רוצה כל שנתיים להחליף סמל? אבל איך יחלטו את ועדת הסמלים והתקסים? אז זה טיפשות, פזר אותה. ולמי יתנו כסף? תן לאנשים שיתעסקו בדברים יותר רלוונטיים, יעבדו לסעודים. מה הוכחה? אם רוצים לחגוג 70 שנה למדינה, כל אחד מאיתנו מן הסתם מסתובב הרבה מאוד בעולם. כשאתה אומר שאתה מישראל, ישר אומר לך ירושלים. ירושלים, קריאה הכותל המערבי, לקחת תמונה את יודעת, של רבבות אנשים בברכת הכהנים או בערב יום כיפור. יש לי לקחת צמרה. ואז זה לכתוב, עם ישראל חי, אני חושב שאין דבר יותר סמלי. כולל אנשים עם מסליטות שם. כולל כולם, כל עם ישראל שמגיע לכותל. אבל בצד. זה כבר בזבזנו על הסמלה של מירי. רוצה לפתוח את זה, דיון נפתח גם על זה. אמילי, יהודה, אני משאיר לך את הסוף. האיש שלי, הסמל שלי זה מאיר אריאל, שלדעתי מאיר אריאל. שמייצג את כל מה שיפה כאן ואת כל מה שטעון שיפור כאן. גם הומופוביה, גם שם במכונית זכורה, קראתי לצצורה. גם זה טעון שיפור. והכיתוב הוא, אל תעוררו ואל תעירו. אל תחפש שלמות בצד האות. חפש. רגע, בוא נתן לי. למה? לא מתקוטע אותי, היוני. למה? מה? תגיד לי, מה כואב לך? אתה מפחד שאנשים יחבבו אותי בבית? כאילו, מה? אוי ואבוי לי. אם זו הבעיה, אני אקח אותך לתוכנית הרדיו. לא, אמא שלי אומרת לי, תגידי, לא נעים בזה. אני אקח אותך ארבע פעמים בשבוע תוכנית הרדיו. שנייה, אמרה מיר אריאל. מיר אריאל. כיתוב, אל תעוררו ואל תעירו, שנאה שלא תחפץ. ז'וז'ו אבוטבול, זוהר ארגוב, אין לו איזה משהו לתת? אני לא חושב שזה נושא שראוי לדיון, ואתה עכשיו ברצונות. בוא רגע, קטע שלי. אני רוצה להגיד לך משהו רציני. לא, אני חושב שהסלוגן יהיה, הרופאים המליצו לי ביקור שבועי בזמן התעופה. זה באמת עושה לי טוב לראות. אני הייתי רוצה, אולי כסמל, שעד חגיגות ה-70 זה לא יקרה, אולי עד ה-170, שהמדינה הזו יהיה לה מפה עם גבולות. אתם יודעים שלמדינת ישראל אין גבול? יש יד. אין גבול. יש, עד היום אנחנו לא יודעים מה הגבול. כנראה, אין עד, שנייה, תן לסיים משפט. אבל אתה לא מדייק, אבל תהיה פר, תדייק, יש גבול. תפרט התנ"ך, איפה? מהפרט ועד החידקל, למה שאתה אומר אין גבול? למה אתה שאתה אומר דברים לא נכונים? ומשפט אחד רציני, יהודה. מי שאין לו גבולות חיצוניים, מאבד את הגבולות הפנימיים, זה המצב של מדינת ישראל, הכל מערב פרוע. גבול. הייתי רוצה את הציור של מדינת ישראל. אף אחד לא יודע איך היא נראית. אם תביא לי מי האזרחים שלי, אני אביא לך את הגבול שלך. אתה באמת הולך לתת את הסלוגן של יש גבול למדינה? 90% מאזרחי המדינה כנראה לא יסכימו למפת הגבולות שלך. חברים, תודה רבה. 83% בעד חלוקת הארץ. 83%. הנושא הבא, ריקודים על עמוד, שעד כה היו מזוהים בעיקר עם מועדוני חשפנות, הופכים לאט לאט לענף ספורט לגיטימי ואפילו אולימפי. ככה שבעוד שנים אחדות אנחנו צפויים לראות אתלטים, או אתלטיות, מסתובבות גם באולימפיאדה. על עמוד. שרה גבע מתעמלת על עמוד, וגם יושבת ראש התאחדות ספורט העמוד בישראל. יש דבר כזה. שלום. שלום לדובי, שלום לקרן. ברכות חמות. מי היה מאמין שספורט העמוד, ריקוד על עמוד, יוכר כענף אולימפי? אכן כך. האמת היא שאנחנו עסקנו בעצומה ובקידום של הספורט הזה כבר הרבה מאוד שנים, רק סוף סוף עכשיו זה קיבל את ההכרה, סוף סוף עכשיו כל העולם יודע שזה ספורט. כן. טוב. אבל את יודעת, שרה, אומרים על הענף הזה שזה סליזי קצת, שזה מגיע ממועדוני חשפנות, איך את מתייחסת לתגובות בנושא? למה, אם לבושים זה בסדר? אני אגיד לך מה, אני התחלתי לפני כ-5 שנים וכבר אז הייתי סבתא, ואני אמא ל-6 בנות. בהתחלה הרימו גבה, אפילו אמא שלי שאלה אותי, מה, את בטוחה? ואז שהתחלתי להראות מה אני עושה, ויש לי מופע שאני רצה איתו ברחבי הארץ ואני רוקדת על עמוד, יותר אקרובטיקה על עמוד, פתאום אנשים מכבדים, פתאום אנשים מבינים, פתאום אנשים מגלים שזה ממש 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 לא פשוט. זה מכיל בתוכו כל כך הרבה ערכים, שאם אנחנו לוקחים אותם לחיים, אז זה בכלל לא סליזי. זה אומץ, זה נחישות, זה כוח, זה גמישות, זה יצירתיות, זה לסמוך. אני סומכת על חוזה המאמן שלי בעיניים עצומות, הוא ממציא את עצמו כל פעם מחדש, רק כדי שאני אצליח לעשות דברים. אז סליזיות ממש ממש לא בעניין. יש התפעמות, כן. יש וואו, את בטוחה. ועוד בכלל, ששומעים את הגיל שלי, אז בכלל אנשים בהלם ואומרים... אוקיי, ויש אז כנראה שזה לא רק הגיל, זה גם התרגיל. תגידי, שר, העובדה שהמקום שלכם בתל אביב הוא מול מועדון הפוסיקט המגונה, יש לה משמעות? זה בכוונה?
ממש לא, זה פשוט מקום שהתפנה וחוזה לקח אותו, ואז זה בעצם איזושהי אנקדוטה כזאת של להראות של אוקיי, יש את הפוסיקט מצד אחד, שזה מה שהעולם מכיר, או המדינה מכירה, או אנשים מזהים עם ריקוד על עמוד, ומצד שני יש פה את הספורט הכי רציני בעולם, מתאמנים פה ילדים מגיל 6 ומעלה, אני יכולה, אני מצהירה על גילי, אני בת 55, אני זקנת השבט, נשים וילדים, גברים, מכל הגילאים מתאמנים פה, והפוסיקט לא מזיז לאף אחד. ממש לא. שרה, יש סיכוי שנראה ישראלי או ישראלית, עומדים על הפודיום ומקבלים מדליה כבר באולימפיאדה הבאה? יש סיכוי כזה? תקשיבו, יש לנו נערה שזכתה מקום חמישי באליפות עולם. יש לנו קבוצה של נערות, ילדות, שזכו בחמשת המקומות הראשונים באליפות אירופה. אין לי שום ספק שהספורט הזה יכול להוביל את ישראל סוף סוף למדליה אולימפית רצינית במקומות הראשונים. כן, זה ספורט שהוא מאוד מאוד מתקדם בארץ. שרה, לא ניתן לך ללכת בלי לשאול אותך מתי את לוקחת אותי לשיעור פרטי אצלכם. לא שמעתי עוד פעם. מתי שיעור פרטי? אפשר לתאם, אנחנו בעניין. שיעור פרטי אצל חוזה, כל אחד יכול לבוא לשיעור פרטי. אני ממליצה עליו בכל לב. יש לנו הרבה מאוד מורים נוספים בארץ. אני לא מעבירה שיעורים, בשבילי העמוד זה פן. כן. בשבילי העמוד זה גישה לחיים. אז קרן באה לכייף. חשוב לי, כן. שרה גירה, תודה רבה לך, מודים לך. עוד מילה אחת, עוד מילה אחת, מילה אחת שחשוב לי, חשוב לי מאוד לציין. יש לנו התאחדות של ספורט עמוד בארץ, חוזה ואני מנהלים אותה, יש לנו תחרויות. בהצלחה. בסוף שבוע הבא יש לנו תחרויות בינלאומיות. עלו והצליחו, עלו והצליחו, עלה עמוד. תודה רבה. תודה רבה. עד כאן ערב ערב, אנחנו נהיה כאן גם מחר, בין 5-7, רצועה קבועה יומית. מיד אחרינו, ב-8, חדשות ערב, עם גאולה אבן. ובשבע, אמיר בר שלום. שלום, אמיר.